בהצלחה עם הבורסה, בהצלחה עם הבורסה, בהצלחה עם הבורסה, בשנה הבאה שוק המניות בשנה שעברה עלה יפה חוץ ממדד הרזל. אנחנו נכתוב אופציות, אנחנו נכתוב אופציות, אנחנו נכתוב אופציות גם בשנה הבאה. מניות הקנאביס ישברו שיאים בשנה הבאה ויעלו במאות אחוזים. אנחנו נחפש מניות, אנחנו נחפש מניות, אנחנו נחפש מניות, לקנות כמו סוכריות. אנחנו צריכים להשתפר בניהול סיכונים לקראת שנה הבאה. אנחנו נלמד ונקרא ספרים מעולים ונשתפר כל הזמן כדי להיות סופרים טובים. אנחנו נמצא את המניות הבאות ששווה לשים עליהם כסף להשקעות. בהצלחה עם הבורסה, בהצלחה עם הבורסה, בהצלחה עם הבורסה, בשנה הבאה שוק המניות בשנה שעברה היה מאתגר וכל כך מטורף. הלו, שומעים אותי? שוק המניות באמת היה מאתגר בשנה שעברה וגם השנה הוא מאתגר. ואל תשכחו לעשות לייק אם אתם אוהבים את התוכן, למרות שרק התחלנו. רגע, אני רק שם מוזיקה ברקע. הנה זה, בוא נתחיל עם זה. יאללה. שומעים אותי מספיק טוב, נכון? תגידו משהו. תראו את היורו דולר, מה הוא עושה היורו דולר? תראו איפה היורו דולר. קוראים לזה? ספל וידית ללא תחתית. הפסיק ללא תחתית. גרף רבעוני זה הגרף היחיד שבו תראו את הבעיה. 2002. זה הפעם הקודמת שהוא היה פה, היורו דולר. 2002. ודיקסי. לא המסעדה דיקסי, המדד. למרות שזה אחלה מסעדה. תסתכלו, 107 כבר, דיקסי, מטורף, דיקסי על 107. למישהו שאלה על המניות? שאלות? אני לא רואה שאלות. האם למישהו יש שאלות? יאללה, טוב, בוא נמשיך. כסף וואי, זהב. $1,738 לזהב. מטורף. זה לא נראה טוב גרף רבעוני, אבל זה חייב לעשות ככה. בואו נראה אם הוא יבלם באזור 1,680 בזהב. לפי גרף רבעוני. זה עוד $60 בערך. כמה אחוזים זה? עוד 3.4% לזהב למטה. מעניין. כסף טהור, דבר דומה. באזור 18, אולי לאזור, לא נראה לי 17. רגע, ניקח גרף שבועי. נוכל להביא את זה יותר טוב. איפה? אזור 17, שם זה הרמת תמיכה הבאה. 18.5, 17. אלה הרמות תמיכה. טוב. רגע. אני רוצה להנמיך טיפה. אני רוצה שאנחנו נראה איזה סרטון. וחוץ מסרטון גם אולי שחמט קצת ברקע, בין לבין.
כאילו חידות שחמט, כן? איפה חידות? הנה, כאן חידות. אוהבים חידות. מדי פעם. קשה ביותר. את המלך הטוב ביותר לשחורים אני צריך למצוא. מה המלך הטוב ביותר לשחורים? שאלה טובה. מה המלך הטוב ביותר לשחורים? בואו נראה. המלך הטוב ביותר לשחורים. לא יודע אם זה זה. לא, לא זה. נו, מה זה אז? זה? וואלה. אז זה מה שהם רצו שאני אעשה. זה בדיוק. טוב. רגע, אני רוצה להראות לנו גם סרטון יוטיוב כלשהו. שנייה. הבנתי את זה פה. יאיר לפיד. עכשיו אנחנו רוצים לנתח מזווית קצת אחרת את נאומו הראשון של ראש הממשלה יאיר לפיד. אותו הוא נשא עם כניסתו לתפקיד. שלום, דוקטור אמיר הלמר, מומחה לשפת גוף. הנה. היי מתי, צהריים טובים, מה נשמע? ברוך השם, מה ראית אתמול מעבר למילים שראש הממשלה אמר? אוקיי, אז קודם כל אנחנו נהיה, בגלל שזה הנאום הראשון של ראש הממשלה, אנחנו נהיה עדינים, וזה יהווה לנו, לרעיונות הבאים שלנו, איזשהו בנצ'מארק, זאת אומרת איזשהו סמן לאיך שפת הגוף שלו נראית, כשהוא מנסה להעביר מסר מדיני. הוא ניסה, הוא לא ניסה, הוא לקח על עצמו דמות, שהיא כמובן משחק, כולנו משחקים, דמות של אדם מדיני. טון הדיבור שלו לא היה מתלהם כמו שאנחנו רגילים. אנחנו גם לא שמענו את השרידות שלו, כמו שהוא צעק, ניצחנו! או שלום לכם. לא שמענו את כל הדברים האלו, כי הדברים הללו, כשהוא עושה בטון דיבור, זה מניירות. כדי להשפיע פה, הוא בכוונה, לדעתי הוא התכונן. הוא התכונן עם מישהו שהסעיר לו איך להיות רגוע בשפת הגוף שלו, לא מתלהם בשפת הגוף שלו, להעביר מסר שהוא מסר עם חזון ארוך טווח, ולכן אתה לא ראית אצלו שימוש אגרסיבי בידיים כמו שהוא נוהג לעשות. לא ראית אצלו למשל את התנועת ידיים עם הכתף כמו של מתאגרף, שהוא רגיל לעשות. לא היו כל הסממנים הרגילים שראינו אצל לפיד לאורך השנים למשל. היה לו, היציבה שלו, תשים לב, היא הייתה מאוד, הוא לא נע וזז לכל הצדדים כמו שהוא פעם היה עושה את זה, הוא השאיר מבט כל הזמן, כל הדברים האלו גרמו למסר שלו להיות מסר זכיר, מסר אמין. אז ההופעה הייתה טובה, אתה אומר. אחלה הופעה. יחסית למה שאצל יאיר לפיד, זה היה טוב. זה היה באמת טוב. אני לא יכול להגיד שלא הופתעתי. לא סתם טוב מאוד. אני זוכר כשיאיר לפיד נכנס לפוליטיקה, זה היה ב-2013, במערכת הבחירות הראשונה שלו, הוא הכניס כל מיני אלמנטים שלא היו מוכרים לנואמים הקלאסיים הפוליטיקאים הישראלים. למשל, בכל ההופעות שלו הוא היה משתמש באותם פרומפטרים שקופים כמו של אובמה. הוא היה הראשון שהכניס את זה לארץ, אחד מימין ואחד משמאל. וכך היה יכול להישיר מבט לקהל גדול, או לפחות להראות שהוא כזה. הוא היה מביא צ'ילרים, מאווררי ענק, מאחורי הקלעים של הבמה, כדי שלא יזיע, כדי שאולי אפילו להראות מראה כזה של בלורית מתנפנפת. דברים שלא ראינו. השאלה אם הדברים האלה באמת יכולים להועיל למי שמנסה עכשיו לשווק איזושהי תדמית מסוימת כראש הממשלה. קודם כל יפה מאוד, נגעת בנקודה. יש לנו מוצר חדש, זו אותה גברת בשינוי אדרת. עכשיו, איך אנחנו משווקים, איך הוא משווק את עצמו כראש ממשלה? עכשיו, לא ראש ממשלה שיכול גם להגיד שינוי,
כי אתה היית באותה ממשלה שהייתה מקודם. אז שים לב, הוא לא דיבר על נושא של שינוי. אז על מה הוא כן דיבר? הוא דיבר כן על נושא של חזון ארוך טווח. איזה חזון? כל הדברים הנוספים, תשים לב שגם לנתניהו היה שהביא לנו דברים מארצות הברית, כגון, שגם לא היה נהוג דאז, אני מדבר איתך על שנות ה-90, הוא היה מחליף חולצות. היה לו חולצות במכונית, ובגלל שאנחנו מדינה חמה, אז הוא השתמש כנראה בצ'ילרים, והוא היה מחליף חולצות תוך כדי. זה כן, זה כדי להראות כל הזמן... ואיפור כבד, זה גם משהו שלא היה לפניו. בדיוק, זה באמת להראות דמות מדינית, דמות של מנהיג, וזה חלק מהעניין, ועובדה שזה עובד, וזה גם עבד פה. אני כן יכול להגיד, תראה, זה נורא תלוי איך מתייחסים לנאום הזה, כי הוא, מבחינת העברת המסרים, הוא נגע בכל המסרים, לא היה לו שינוי דרסטי בשפת גוף, למשל, באחד מהמסרים, חוץ מאחד שתכף אני אסביר מהו, אבל לא היה שינוי משמעותי שאתה יכול להגיד, פה היה שינוי, ולכן זה אינדיקציה לשקר. לא היה את זה, כי הוא גם לא נגע בדברים שהם לא מוסכמים. אתה מבין? הוא לא נגע עכשיו ביוקר המחיה. הוא לא אמר, אנחנו נשנה את יוקר המחיה. ואז הייתי יכול להגיד לך... השאלה אם הוא רוצה להתעסק בדברים האלה, ברור שלא. או להתעסק בראש הממשלה יאיר לפיד, על כל האימג' שיש בדבר הזה. ברור, כי אחרת יגיע לך איזה פרשן בשפת גוף, שיגיד שבדיוק שלפיד דיבר על יוקר המחיה, אותו פרשן זיהה משהו שהוא לא, לכן הוא לא נוגע בדברים האלה. עכשיו, זה מאוד הגיוני, למה שנקרא הנאום הראשון שלו. נאום ראשון צריך להיות פייסני. המקום היחידי שראית שזה ממש דמות שהוא משחק, וזה נכון תמיד שאנחנו מעבירים מסר, להכניס איזשהו סיפור אישי. והיה סיפור על סבתא שלו ב-1944, שם ראית שפת הגוף שלו קצת מחייכת, הוא היה פחות זקוף כדי להראות שהוא מהעם, אני כמוכם, גם אני גדלתי וסבלתי והייתי, והשורשים שלי הם שורשים עמוקים. זאת אומרת, יש פה המון מסרים של הזדהות, שלום עולמי. עכשיו, אם נהיה צינים, טיפה הזכיר לי כמו נאום של מלכת היופי. דוקטור אמיר אלבר, מומחה לשפת הגוף, אני מאוד מודה לך. וואלה. אוקיי, תודה רבה. חשבתי שהוא יעשה ממש מחקר כאילו על הגוף שלו. כאילו... אני לא רואה שהוא עשה פה עוד משהו. הוא עשה שפת גוף של הקרישים. מה עוד יש פה? לא, אין פה עוד משהו כרגע. בואו נחזור למנגינות. עוד שנייה נמצא לנו סרטון אחר לראות. נעשה את זה בינתיים. לפני. קודם נעבור על הגרף. כלשהו. אין שאלות בכלל. באמת שאין. טוב. רגע, פיין. מה? זה גם ככה לא אתר. טוב, בוא נראה. לא, זה לא זה. טוב, נראה בינתיים את ה-S&P. בינתיים נראה את הספיי. עכשיו אני מחפש לנו סרטון אחר לראות. טוב. בוא נראה מה עוד לא ראינו. איפה היינו? הנה, יש לי פה צבעים. בוא נראה. מיכאל מלמדוב, אולי הוא עשה סרטון חדש מעניין. נראה דקה. מיכאל מלמדוב. איפה נמצאת הנשמה שלך? היום אנחנו הולכים לדבר יאללה, זה נראה אחלה. על קונספט שעלה לי ככה לא מזמן באיזה שיחה עם מישהו ככה שעבד אצלי, ומין סוג של קונספט, שאני אתן לו רגע איזושהי כותרת ואנחנו ניכנס אליו יותר בהרחבה, והקונספט הזה הוא, אנחנו צריכים לשים לב באיזה חלל הנשמה שלנו נמצאת. איזה חלל? באמת באיזה? ואנחנו ניכנס לזה עכשיו לעומק ונסביר רגע, ניתן גם את הסיפור רקע כדי להבין רגע מה קורה. היי חברים, אני קוראים מיכאל מלמדוב, ברוכים באים לעוד מיני-קאסט, לעוד פודקאסט, לעוד סרט. יוצרים איזה אספקט ובחינה בעצם לחיים שלנו, דרך כל מיני זוויות, ואולי ככה נוכל לבחון את אורחות חיינו, אולי לשנות משהו, אולי לשפר משהו. כמה שבועות, לא הרבה זמן. טוב, הנה. מישהו יצאנו מהצוות, נתנו לו בבמבו, באחת מהחברות בקבוצה, שבעצם יש לנו שם מוקד מחירות, ואנחנו עושים אאוטסורס מלא לעסקים. אנחנו עושים גם את
אנחנו מייצרים את הלידים, בונים תשתיות שיווק, ואחר כך גם עושים תהליכי מחירה ללקוחות קצה לקצה, ועושים מודל עסקי שנקרא revenue share, מחלקים במחזור. נגיד 60-40, שאנחנו לוקחים, או 50-50, תלוי במוצר, במורכבות וכו'. ויש לנו שם צוות של אנשים שעובדים איתנו במחירות. היום אגב אנחנו מודלים של פרילנס, בעבר היה גם שכירים, ואחד מהפרילנסרים ככה אמר שהוא רוצה להקים לעצמו איזשהו משהו. אחרי איזה פרק זמן מסוים, מגיע אצלנו לתוצאות יפות, ולפעמים, מה שנקרא חברות גדולות, וזה אני אומר רגע באמירה כללית, חברות גדולות נסמכות על התשתיות שלהם, על הסיסטמים שלהם, על ההדרכות שלהם, על הנהלים שלהם, חברות קטנות נסמכות על האנשים שלהם. זה נכון. ומבחינתי קטן זה כמה עשרות אנשים, כן? אז אם אני עכשיו העובד ה-2022 באיזה מפעל, באיזה פס ייצור, באיזה אמזון, באיזה אפילו בוולט כזה, בסדר? ואני עכשיו, לא יודע, בקסטומר סקסס, אז אני נכנס לטמפלטים נורא ספציפיים, אני נכנס לתשתיות, להדרכות כבר נורא מובנות, ואני הופך להיות עוד employee number 72 בתוך אותה מחלקה. ובחברות קטנות יש הרבה יותר גמישות, וכשהרגשתי שהוא מתחיל ככה לזוז, ובשיח וראינו מישהו שבאמת אפשר לבנות אותו משהו, אז נתנו לו איזושהי הצעה מסוימת שבו קח אחריות, תבנה לעצמך צפתון שלך, ועוד כל מיני תהליכים כאלה, ובנינו את איזשהו מודל. והוא בדיוק התלבט עכשיו על ללכת ולהקים משהו משל עצמו ב100%. וככה העלינו למולו את הדבר הזה, עשינו איזושהי חשיבה על מודל, משהו שהוא יכול להיות מעניין, אז זה מודל עסקי שיכול להיות מעניין עבורו, שמנו את זה, ובתוך כדי השיחה הראשונה, איזה מודל זה היה? שככה הצגנו את הפרטים, אחד מהדברים שעלו לי, בתוך השיחה למולו, לבוא ולהסביר לו מה אני חושב שצריכים להיות השיקולים שלו בקבלת ההחלטה, כי באמת היה שיקולים לכאן ולכאן. לך תקים משהו משלך, יש לזה סיכון, סיכוי, אחריות, יכול לעבוד, יכול לא לעבוד. אתה לומד הרבה כשאתה מקים משהו משלך, אתה באחריות מלאה על הסיטואציה, זה אומר שבעצם, זה הרבה פעמים יוצאים ממך יותר מאשר להיות באיזושהי מקום מסוים. מהצד השני, יש גם הרבה יתרונות לבעצם עם איזה אנשים אתה עובד, מה אתה מתפתח ואיך אתה זז. ואחד מהדברים שאני אמרתי לו, כשיקול מרכזי, הוא צריך לקחת בקבלת החלטה שלו, זה, אתה צריך לשים לב, באיזה חדר, באיזה חלל, באיזה מרחב, אתה הולך להניח את הנשמה שלך, בשנה, שנתיים, 3 הקרובות. וזה אחד מהשיקולים הכי מרכזיים שיכולים להיות. באיזה חלל. בעיקר כשאנחנו צעירים יותר, אבל לא רק. אנחנו פלסטיים, אנחנו דינמיים, אנחנו מתעצבים, אנחנו מחפשים, כשאני ילד בן 20 ומשהו, וסליחה, כאילו לא מזלזל חלילה באף אחד, כן, אבל כשאני, כולנו ילדים, גם אני ילד בן 28 היום, אבל כשאני ילד בן 20 ומשהו, ועדיין לא התהוותה לי הפרסונה שלי, הזהות שלי, אני כרגע עוד מחפש להבין את העולם, ובדיוק גם כן ברעיון עבודה שאתמול היה לנו, שאתמול עשיתי למישהו לאיזה תפקיד לצפתון שלי פה עם אופק, לבוא ולעבוד יחד עם אופק, אז אחד מהדברים, עשינו רעיון עם בחור בן 20 וקצת, 20 אפילו לדעתי, הוא רק עכשיו משתחרר מאיזה תפקיד כזה משמעותי, בחור אינטליגנט, ואחד מהדברים אמרתי לו שיש לי אתגר איתך, ואני מחבר את כל הדברים תכף ביחד, בתוך הרעיון אמרתי יש לי אתגר איתך, כי אתה כרגע אילו מתהלך בפרדס. אתה בן 20, אתה באמצע של פרדס גדול, ואתה רואה מצד ימין עץ תפוחים. אתה אומר, אולי אני איך להפיס בתפוח הזה. אז אתה רואה מצד שמאל בכלל אפרסקים, ואתה אומר, אולי בא לי את המרקם הרך יותר, ולא את התפוח הנוקשה רגע של האפרסק. ואז אתה בכלל רואה שם בצד אחר לגמרי מעיין, ואתה אומר, רגע, אולי בכלל לפני שאני הולך לאכול, נטיש קצת את הגוף, נלך, נקפוץ, נצא, נרטיף את עצמנו, נתייבש טיפה בשמש, ואז אני אלך לאכול את התפוח. איזה כיף זה. שאולי לפני, כדי שאני לא אצטרך לחשוב, ואני אשקע רגע באגם, וזה המקום שבו אתה נמצא כרגע. אתה נמצא בפרדס שכרגע אתה מרגיש שאתה רוצה הכל, ולא רק שאתה רוצה הכל, שאתה יכול הכל. יכול, אבל ככל מה אתה עושה. אתה כרגע נמצא במקום שבו כל העולם לפניך, ואתה יכול לאכול את כל כולו, כי עדיין מה שנקרא לא התנסית בדברים. ופה יש איזושהי נקודה שהרבה פעמים גם מדברים עליה בעולמות הטק, בעולמות הסטארט-אפים. הרבה יותר קל לפעמים לגייס כסף עם מצגת, נכון. רעיון, עם קונספט רלוונטי, שלרעיון יש ולידיות מסוימת, ועם צוות טוב, מבלי שהגענו ללקוחות ומבלי שדיברנו עם אף אחד, מבלי שבכלל התנסינו להוכיח את התזה, אני בא בעצם עם היפותזה, והיא עדיין לא תזה מובנית, מאשר להגיע לסיטואציה שבה אני מחפש כבר להגיע עם מספרים. בסדר שכבר, הנה, תראו, זה המספרים כי למכור חלום, החלום הרבה פעמים יכול להיות הרבה יותר גדול מאשר המציאות. וואלה. וכשאני בא לגייס אחר כך בשלבים יותר מאוחרים כבר על בסיס מטריקות עסקיות וביצועים שעשיתי, פתאום הרבה פעמים החלום היה הרבה יותר גדול. וגם בחיים שלנו, הרבה פעמים כשאנחנו מתחילים את החיים שלנו, אנחנו נמצאים בתוך פרדס, הכל אני יכול בחופש הגדול, ולא רק בחופש הגדול, ואני יכול לעשות הכל, ופתאום כשאני מתחיל ללכת, אני מתחיל להבין
מה הגבולות גזרה, אני מבין שאני חי בעולם של אלטרנטיבות, אני מבין שבסופו של דבר יש גם כל מיני דברים פרגמטיים שאני צריך להתחיל לבנות עם עצמי, ובתור ילד צעיר, בסדר, בן אדם צעיר, שעדיין לא התחיל לחרוש את הפרדס, אלא הוא עדיין נמצא באמצע שלו, ואני לוקח את זה חזרה לאנלוגיה הראשונית של אותו בחור שככה דיברנו איתו מתוך הצוות אצלנו בבמבו, אמרתי לו, תקשיב, אתה עוד כרגע שנה וקצת באזרחות, באזורים האלה, שנה פחות או יותר, אתה עוד לא, אתה כרגע פלסטי נורא, ואתה בונה את ה-DNA הבסיסי הראשוני שלך. תכלס, אתה כרגע נמצא במקום שהחדרים שאתה תימצא בהם, ייצרו לך שכבות והתנהגויות ודפוסים מסוימים. הוא צודק. שיכולים להיות איתך שנים, ויכולים לשרת אותך ארגזים של זמן. ואתה צריך להיות נורא זהיר, בידי איזה אנשים אתה מפקיד את הנשמה הזאת שלך, ואת הדפוסים שלך, ואת ההתנהגויות שלך, ואת הבניית זהות הזאת שלך. כי בשלבים האלה אנחנו עוברים בעצם ממצב שאנחנו בחסות ההורים שלנו, או בחסות מערכת, בסדר, מסוימת. כולנו הרי בסוף, בהתחלה, אנחנו בעצם, במיוחד היום, לוקח הרבה זמן עד שאנחנו בעצם הופכים להיות עצמאים באמת. אנחנו מתחילים לקלקל את עצמנו, שאנחנו לא נתמכים על ידי ההורים. זה שלב מסוים של התבגרות שהוא מאוד מאוד משמעותי בבניית הזהות, הפרסונה שלנו, איך אנחנו מתהלכים בעולם, מי אני ומה אני. וכשאנחנו עוברים את השלב הזה, יש משמעות נורא גדולה למה הדפוסים שאני מדביק לעצמי. איזה התנהגויות, את מי אני ממדל. כי בין אם אנחנו רוצים או אנחנו לא רוצים, אנחנו בני אדם, ובני אדם זאת חיה שמעתיקה את האנשים שנמצאים סביבה. וכשאנחנו הולכים ואנחנו מקבלים החלטות של להיכנס לכל מיני מקומות, אחד מהדברים הכי מהותיים שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו, זה בידי איזו מערכת ואיזה אנשים אני מפקיד את הנשמה שלי. כי גם אם אני לא ארצה, אני אדבק בהתנהלויות ובהתנהגויות ובדפוסים ובערכים ובגישות ובתפיסות עולם של האנשים שנמצאים סביבי ושל המערכת שנמצאת סביבי. ואותו בן אדם ספציפי, אני הרגשתי שהוא, האנשים שהוא הולך לעשות איתם את הדברים בעסק העצמאי שלו, תחושה, אגב, אני לא יודע, יכול להיות שטעיתי, הם אנשים שהולכים לגרום לנשמה שלו, הולכים לגרום לאישיות שלו, לפרסונה שלו, להתעצב בערכים ובהתנהגויות ובדפוסים שהם לא יהיו לו נכונים, ושהם יגרמו לו אחר כך לחיות בתהליך נורא ארוך של פירוק של הדבר הזה. כי לפרק זהות, שהתהוותה לנו, בוא נגיד בין גיל 18 לגיל 30 ומשהו, 30 באזורים האלה, נורא, נורא, קשה. נורא, נורא, הוא אמר נורא איזה 10 פעמים. מאתגר. כי אנחנו כבר באזורים האלה, המוח שלנו הוא מוח שהוא עצלן קוגניטיבית. המוח תמיד יעדיף לא להשתמש באנרגיה חדשה כדי לחשוב על איך לעשות משהו. הוא תמיד יעדיף ללכת להרגל או לדפוס שאנחנו כבר מכירים. זה נכון. וזאת אחת מהבעיות הכי גדולות, וגם מהטובות הכי גדולות, כן? ברמת, זה לא בדיוק הרגל, אבל אף אחד מאיתנו לא צריך לזכור לנשום, נכון? ואז אנחנו לא משקיעים מאמץ. תדמיינו עכשיו, שכשהיינו כל היום צריכים לחשוב, אוקיי, עכשיו אני אנשוף, ועכשיו אני אשאף, עכשיו אני אנשוף, ועכשיו אני אשאף, עכשיו אני אנשוף, ועכשיו אני אשאף. היה לנו מאוד קשה לעשות דברים אחרים. ולכן המוח שלנו מגיע למצב שהוא לוקח את הנשימות שלנו, והוא מכניס אותם לתדר, לאנרגיה, למקום של התנהגות שהיא לא נשלטת. אני לא צריך את המוח המודע שלי כדי לגרום לה לקרות. וככה זה הרבה דפוסים, ואז בעצם המוח חופשי לעשות דברים אחרים. אותו דבר כאן. אנחנו הרבה פעמים מוטרגים, כולנו מוטרגים, בטריגרים, כולנו מוטרגים, מטריגר להתנהגות, מטריגר לדפוס, מטריגר להרגל. כן. ואז שאנחנו עושים את זה, אנחנו לא חושבים על זה. וכשאני בשנים הראשונות שלי נמצא, ושוב אני אומר, זה לא רק בשנים הראשונות, זה כל בחירה, כל החלטה. מי האנשים שאני איתם ולאיזה מערכת, עם איזה DNA אני נכנס, זה הדבר הכי קריטי שיש. לא הכי קריטי, הכל קריטי, בסדר? אבל זה דבר מאוד מאוד חשוב. מאוד מאוד חשוב, כי אני פשוט הולך לקחת את מי שאני, בבסיס שלו, ולהתחיל להרכיב עליו דברים שאני מודל ואני אראה מהסביבה שנמצאת סביבי. יאללה. וזה סופר מהותי להיות מודע לזה. אז בסוף, אגב, הוא בחר כן לצאת לדרך שלו. אני לא יודע להגיד אם זה נכון או לא נכון, כי קטונתי, בסדר? אני קטונתי, כבר פיתחתי מספיק צניעות בחיים שלי כדי לדעת שאני ממש לא יודע הכל, והרבה דברים שאני חושב שהם ככה, אז הם אחרת, אבל יחד עם זאת, אם באמת האנשים שהוא הולך לעשות את זה איתם, הם מה שאני מרגיש שהם, הוא ישלם על זה לא מעט מחירים. יכול להיות שהוא ירוויח מזה דברים אחרים, וזה יהיה לו נפלא, ויכול להיות שזה גם חלק מהדרך הנכונה, לא. והוא כרגע באישיות שלו צריך את זה כדי לקבל עוד פרספקטיבה ועוד דברים ועוד עניינים, ואני לא אכנס עוד פעם לכל המערך שיקולים. אבל הבסיס של הדבר, כולנו צריכים לשים לב, ואני נורא התייחסתי פה לגילאים יותר צעירים, בסדר? על הפרדס, לזה, אבל זה לא שם. תסתכלו בכללי, באופן כללי, כל גיל אני רוצה לבוא ולבחון את החלל שהנשמה שלי נמצאת בו.
זה לא רק מה אני עושה, הרבה פעמים אנחנו מסתכלים על מה אני עושה, מה התפקיד. מה התפקיד, או מה יוצא לי ממנו, מה היכולות שיצאו לי ממנו, מה הכסף שאני אקבל. אבל באיזו מערכת, באיזה DNA, איך אני מלמד את עצמי לפעול, לחשוב, להסתכל, עם איזה דפוסים אני הולך לצאת, בגלל האנשים שנמצאים סביבי, סופר, סופר, סופר. אז אם קיבלתם ערך בסייקל הזה, בפודקאסט הזה, במיניקאסט הזה, אז אני מזמין אתכם בחום ובא. טוב, בואו נראה איזה סרטון הבא יש לו. בואו נראה. משהו גם קצר שלא יותר מדי ארוך. משהו שהוא נניח 8 דקות. לא של שעתיים כמובן, שעתיים זה מוגזם. בואו נראה. איך מגיעים לאלפי עוקבים באינסטגרם שלנו? 3 דקות. כתוב 3 דקות אבל זה 20 דקות. מה? איך 20 דקות? בואו נראה יש משהו יותר קצר. לא, אני לא רואה פה משהו יותר קצר. וואי, אני זיכרתי, בואו נראה קטעים בפרלמנט הבריטי האמת. לדעתי יהיה כיף. UK פרלמנט. יש לייב. A lot of public pressure. He resigned because he thought you'd lied to him. That's not what he said. He said that he resigned over the question of whether steel tariffs should be. מדברים על המכסים של הברזל. You resign over steel tariffs. You know perfectly well that's not the truth. I'm sure you've seen his letter. I have, yes. That's what he says. מה הם מנסים לעשות שם? The issue now is whether imposing or retaining steel tariffs in the UK within breach of WTO. I'm sorry, Prime Minister. He resigned, as he says in his letter, because he knew that he wanted to initiate an investigation into your breaching of the ministerial code, but he couldn't do so without מדברים על הקוביד? על זה שרוצים שהוא יתפטר, על זה שהוא לא יתפטר בעצמו? That's expressly what his letter says. Sorry, well then you must have seen another letter, because that's not what. No, I read it and you didn't. הוא אמר שהוא צריך, אם אשך הולך סכם. Disagree with you gently there. מה זה אומר סכם על ההלוואה מהירושה של ההורים? אסור לך את זה או סתם באופן היפותטי? The Prime Minister, you know my job in Parliament is to do the maths. You have a pen there. Could you tell us what 148 plus 32 adds up to? איזה סכם בדיוק הוא עשה? I'm going to leave that. I think what you're inviting me to do. No, I'm asking you a simple question, Prime Minister. Right, okay. And how you earlier asked you how many. הוא לא החזיר את ההלוואה? Perhaps can you now, perhaps someone's slipped you a note just to remind you how many Conservative MPs you have in Parliament. I think, Meg, do you know how many Conservative MPs you have in Parliament? I think, Meg, this is a question designed to invite me to comment on Prime Minister, political events. Well, I've told you you. don't want to answer it. Let me answer it then. So you have 358 MPs. You'd think it was 365. השאלה אם יש לו כסף או שאין לו כסף. או שיש לו כסף להכל חוץ מזה. You now have 32 ministers and PPSs who've resigned. It was 28 at the beginning of this meeting, and then an additional PPS who will resign tomorrow if you don't resign. So that makes it 182 if you include her. So half of 358, Prime Minister, just to make the maths simple for you, is 179. Not looking very good, is it? Well, you know, Meg, you're wanting me to comment on. Lost the confidence of more than half of your party, not including other התחיל לפני 100 דקות הדבר הזה? I've been generous and not double counted. Well, sure. אני רוצה לראות אם יש פה אבל את השאלות תשובות גם של הפרלמנט. הרי זה יום רביעי היום. כן, הנה, זה. With permission, I will answer questions 6 and 8 together. My ministerial colleagues and I fully accept that there is a cost of living challenge. אז למה הוא סתם Of course, עושה את this זה? country has faced some exceptional challenges over the last few years, including a global pandemic and European אז למה הוא לא land war. מחזיר? And we סתם have כי הוא לא responded מחזיר? vigorously by providing £37 billion to help households across the UK through these challenges. זה הזוי. I fully agree that the best way to help people in Wales with the cost of living is to deliver our long-term plan, grow the economy, increase productivity and reduce people's מדברים על taxes. האינפלציה עדיין ועל המיסים. Agree completely with the question, and of course,
Households across the whole of the United Kingdom will be receiving a cost of living support payment worth £650 this month. By contrast, the Welsh Labour government is wanting to spend £100 million, increasing the number of Welsh Senedd members in Wales. Some people, Mr. Speaker, believe in levelling up. But I'm afraid the members of the party opposite believe in leaving people behind and spending more money on further politicians. Across the UK, 8 million low-income households will be getting £1,200 in financial support to help with rising electricity and gas bills. Would the £100 million being spent by the Welsh government on extra politicians in Cardiff be better directed at helping those families? Mr. Speaker, you won't be surprised that I agree fully with what my right honourable friend has said. Not only will households be receiving an extra £1,200, but next week 8 million households will be, on means-tested benefits, will get an extra £326 in their bank accounts. In September, 6 million people on disability benefits will receive a payment of £150. And in October, households will see £400 coming off their energy bills. And there is much more מדברים על מחירי האנרגיה עדיין. וזה היום, זה חדש מהיום. מחירי האנרגיה. באנגליה. Very much, Mr. Speaker. Well, in respect of people who have their permanent residence in park homes or similar in Wales, where they receive their energy bills via a third party, parliamentary questions, we still have no answers about how they can receive the £400 discount. הם יקבלו הנחה של 400 פאונד. קורסים של מי אלה ספוט? לא מכיר אותם. Well, Mr. Speaker, the Honourable Lady hasn't actually contacted me about this previously, but I think it's a reasonable issue to raise, and I'd be happy to see any correspondence from her on this particular issue. Anna McMorran. Unsurprisingly, this UK government has repeatedly broken its promises to fund Wales, what it promised, to the tune of nearly 800 million. And then they're blatantly trying to undermine devolution at every opportunity. So can the Secretary of State tell me how this is serving the Welsh people at a time when they are struggling through the living crisis, cost of living crisis? And why is that it? Tell us why he is still propping up this broken government that promotes and abuses and then lies about it. בדיוק היום עשיתי קליפ מצחיק ביוטיוב. שנייה, אני אשמיע אותו. שנייה. קליפ על קורסים. בוא נראה. מי מרוויח הכי הרבה? הנה. מי מרוויח הכי הרבה ב-POD? המעצב. מי מרוויח הכי הרבה בעולם הכסף מהאינטרנט? מוכר הקורסים. עובדתית. מוכר הקורסים. תמכרו למוכרים. מוצרים דיגיטליים, נכסים דיגיטליים, תוכנות, כלים, גרפיקות, הכל. מי מרוויח... קיצר, מי שמרוויח הכי הרבה זה אלה שיוצרים את הקורסים. מרוויחים יותר מהבן אדם עצמו. בקיצור. ידענו התחילה. Prior to Brexit, the Wales received around 343 מחירות באי-ביי זה לא כזה פשוט מחירות באי-ביי, במיוחד היום שהמחירים עולים גם של השילוח וגם של האינפלציה, ובכמה אתה יכול להעלות את המחיר ללקוח, הרי הוא לא יקנה אם זה יקר מדי. ואז הרווחים כאילו מצטמצמים, כי אם יש גם תחרות למוצר, בסוף אתה עובד על איזה $0.50, וזה לא תמיד שווה. במיוחד אם זה מסין, אולי באמזון זה טיפה יותר שווה, אבל גם שמה זה לא... זה. היתרון שלך באמזון שיהיה מוצר נניח דפוק, אז אתה יכול לבקש החזר בקלות, ואמזון הולכים עם הקונים ולא עם המוכרים. yani אם אתה נניח הזמנת משהו וזה הגיע דפוק ולקוח להתלונן, אתה מראה את זה לאמזון, אתה מקבל החזר כספי. In structural funds, and £337 million a year was spent on agriculture, and post-Brexit the sums will be exactly the same. And the מדברים כאילו על הברקסיט עדיין, why? question I would like to ask is why are members opposite still supporting a government in Wales which has left us with lower education standards, lower standards in health. מדברים על זה שהחינוך איך קוראים לזה? באנגליה נמוך, באזור של ווילס. More taxes on businesses such as a tourism tax and a tax ועוד מיסים on wine producers
Why is it, Mr. Speaker, that they are wanting to now spend £100 million worth of taxpayers' money on extra politicians? These are the questions that the people of Wales would like to know the answers. למה יש הרבה מיסים? גם אני שואל. עד היום. Mr. Speaker, the Conservatives' cost of living crisis is hitting Wales hard. The soaring cost of energy, fuel and food have been compounded by crippling increases in tax and national insurance. The meagre 5p cut to the fuel duty has proved wholly inadequate, and energy costs are due to rise even further this autumn. It's clear that this government has not only run out of ideas, but they're running out of ministers too. So will the Secretary of State commit to speaking to whoever holds the post of Chancellor this afternoon to take immediate further action to tackle this cost of living crisis? מדברים עדיין על משבר כאילו של היוקר המחיה. גם באנגליה. Mr. Speaker, we've already acknowledged that there is a cost of living crisis that has been caused partly as a result of having to spend £400 billion to get us through the COVID pandemic and as a result of a European landlord. But of course, we are doing everything we can to support people through these difficult times. That's why we're spending £37 billion on support for hard-hit households, while we've introduced a new 25% energy profits levy on oil and gas companies, which will raise around £5 billion of revenue, which will also go to relieving the burden on families. Belly and heart. מה היא רוצה להגיד? Thank you, Mr. Speaker. I have regular discussions with ministerial colleagues on how Wales' £585 million share of the UK SPF will level up communities across Wales. With local authorities, business, third sector, civil society fully engaged, UK SPF will mean quicker delivery, better targeting, closer alignment with local priorities than previous EU funding. מי אלה? The UK Shared Prosperity Fund priorities are to empower local communities, businesses and people with the funding for delivery going directly to local authorities. על פנדינג של משהו. על פנדינג של מה היא מדברת? Honourable friend outlined the steps he is taking to work directly with local communities in Wales to ensure delivery of local priorities and the benefits that this will bring to the people, communities and businesses in Wales. Thank you, Mr. Speaker. The Honourable Lady, my honourable friend, makes a very good point about devolution, and of course it frustrates members opposite, because what we're doing as far as the funds are concerned is taking devolution to its literal limits. We are going to 22 local authorities, stakeholders across Wales, and I find it absolutely perplexing that for some reason Welsh Government thinks devolution stops in Cardiff, and they simply do not trust 22 democratically local authorities spread across the whole of Wales to make sensible decisions on behalf of their constituents. When David? Mr. Speaker, because of the time scale involved, there is a lot of concern amongst local authorities in Wales that monies allocated under the Shared Prosperity Fund will in not fact be spent by them, and the money therefore will be clawed back by central government. Will he say that this will not happen? I've got the gist of the honourable gentleman's question. Of course, the Shared Prosperity Fund is an absolute cast-iron commitment. It has thousands of jobs at its disposal. We think it's got great potential across the whole of Wales. And we're very happy, of course, if he has individual examples of which concern him, to address them. Mr. Speaker, the Welsh Government wasted close to £5 billion from the European aid. What reassurance can my right honourable friend give me that the UK Shared Prosperity Fund will reflect UK priorities, working with local authorities in Wales in all of... Friend, my right honourable friend puts his finger on exactly why the Levelling Up Fund of the UK is an innovative... What type of shared prosperity by refusing contractors' treasury to... What type of shared prosperity is it for the UK Treasury to plunder capital investment programmes in Wales by refusing contractors to use red diesel instead of white diesel, further driving up construction inflation to the benefit of the UK Treasury and the detriment of Wales, Northern Ireland and Scotland? Mr. Speaker, I think it's a question which has really not got any sensible context to it, because the... איפה בוריס ג'ונסון? Not in Wales, perhaps somewhere else. Told to make tax lower. הנה. הנה זה נראה טוב. Before we come to Prime Minister's questions, I would like to point out that the British Sign Language interpretation of proceedings is available to watch on Parliament Live TV. We now start with questions to Prime Minister Ben Everett. One, please, sir. Prime Minister. Thank you, Mr. Speaker. Today is a big day as we implement the biggest tax cut.
הם עשו כאילו את הביג, כאילו הם חתכו הרבה מיסים היום. בעשור האחרון. הוא טוען שהם הורידו מיסים. And I'm pleased to say that two of those people are seated here in the public gallery today. Mandy Banfield and Alan Calzari, a typical worker, will now save £330 per year with 70% of employees better off as a result. That is real money for real people. שיושב ראש האופוזיציה, קיר סטארמר ידבר. Will also join me in wishing the best of luck to England and Northern Ireland, who are competing in the UEFA Women's Euro 2022 tournament, which starts today, and I'm sure they will both make the nation proud. This morning, Mr. Speaker, I had meetings with ministerial colleagues and others. In addition to my duties in this House, I expect I shall have further such meetings later. Thank you, sir. Last week we launched a new approach to combating knife crime in Milton Keynes. knife crime מדברים? Increased use of stop and search, it means tougher charging and פשעים, סכינים באנגליה? faster youth diversion and more work with parents and communities. Would the Prime Minister agree with me that if you carry a knife in Milton Keynes, you should expect to end up behind bars? האם אתה מסכים שצריך להיות מאחורי סורג ובריח אם אתה מחזיק סכין? In Milton campaign against knife crime, and as a result of what the Conservatives have done, adults who are convicted of certain offences involving a knife, including threatening with a knife or a second offence of possession, face a minimum sentence of 6 months imprisonment, Mr. Speaker. And guess who voted against tougher sentences for knife crime? רק חצי שנה? צריך יותר. We now come to the leader of the opposition, Keir Starmer. איך לא? Thank you, Mr. Speaker. Today is the start of the Women's Euros, and I know the whole House will wish the Lionesses the very best of luck in bringing football home. Mr. Speaker, it's also... No. מחכה לתשובה. Mr. Speaker, it's also been 40 years since the death of Terence Higgins. Terence worked at Hansard by day and Heaven by night before he sadly died of AIDS. The Labour Party and the Terence Higgins Trust are committed to ending new cases of HIV by 2030. Together we can. Mr. Speaker, last week a government minister was accused of sexually assaulting a young man. I want to quote the victim's account. He says, he grabbed my ass and then he slowly moved his hand down in front of my groin. I froze. I accept that's not easy listening. But it's a reminder to all those propping up this Prime Minister just how serious the situation is. He knew the accused minister had previously committed predatory behaviour, but he promoted him to a position of power anyway. Why? Prime Minister. Mr. Speaker, that individual, the member for Tamworth, no longer has the Conservative whip. He no longer has a job. He is no longer as soon as I was made aware of the allegation that he has just read out, Mr. Speaker, and the complaint that was made. He lost his status as a Conservative MP, and he is now the subject, Mr. Speaker, of an independent investigation to the complaints and grievances. And that is entirely right. I want to say to him, Mr. Speaker, I want to say to him that I abhor bullying and abuse of power anywhere in Parliament, in this party or in any other party. None of that explains why he promoted him in the first place. And we've heard it all before. We know who he really is. Before he was found out, he's reported to have said, he's handsy. That's the problem. Pincher by name, pincher by nature. Pincher by name, pincher by nature. וואי, אני אהבתי את המשפט. Has the Prime Minister ever said words to that effect? And I'm not asking for bluster and half-truth. We've all had enough of that. Yes or no?
Prime Minister. Mr. Speaker, I'm not going to trivialise what happened. Yes, Mr. Speaker. Yes, Mr. Speaker. I'm not, because there's very serious complaints have been raised against the member for Tamworth, and they're now being investigated, Mr. Speaker. It is true. It is true that a complaint was raised when he was in the Foreign Office, and the matter was resolved. It's absolutely true. It's absolutely true, Mr. Speaker, that it was raised with me. I greatly regret that he continued in office, and הוא גם המשיך לעבוד שם I במשרד. have said that before, Mr. Speaker. I have said that before, Mr. Speaker, but he is now the subject of an independent investigation, and that is the right thing, Mr. Speaker. And frankly, I think the people of this country would like also to hear. They would like also to hear about other jobs that are held by people in this country, not least the 500,000 people we got off welfare into work in the last 6 months alone, Mr. Speaker. Those are things that are making differences to the lives of people up and down the country, and I'm proud of it. זה ישר. זה ממאי בכלל. And he says the matter was resolved when he means it was upheld. And they're all sitting there as if this is normal behaviour. When that young man reported his attack to a government whip, she asked him if he was gay. When he said that he was, she replied, that doesn't make it straightforward. That comment will sicken anyone who's experienced sexual assault and then be made to feel like they somehow asked for it, or who worry that prejudice means their complaint won't be taken seriously. Will he apologise for those disgraceful comments on behalf of his government? Mr. Speaker, I've already said that I regret very much that the member for Tamworth continued to hold office after the complaint was made against him in the Foreign Office. And it was resolved in the Foreign Office. His apology was accepted, but clearly that was not enough. And in hindsight, Mr. Speaker, I should have realised that he would not. However, when it came to the Friday of last week, and when I was given the information that he's read out about the complaint that was made against the honourable member, I acted immediately, Mr. Speaker, and I took the whip away from him. And we will not tolerate that kind of behaviour in this or any other party, Mr. Speaker. And what we also want to do is to help people up and down the country with the things that also matter to them, like cutting their taxes. Doesn't that just sum him up? Awful behaviour, unacceptable in any walk of life. It's there for all to see, but he ignores it. It was the same when his ally was on the take from the lobbyists. It was the same when his Home Secretary was bullying staff. It was the same when taxpayers' money was being abused. And it was the same when he and his mates parted their way through lockdown. Anyone quitting now, after defending all that, hasn't got a shred of integrity. Mr. Speaker, isn't this the first recorded case of the sinking ships fleeing the rat? Mr. Speaker, look, he talks about. He should hear what his lot say about him, Mr. Speaker. He talks about integrity. He wanted to install the member for Islington North into number 10, Mr. Speaker. That's what he wanted to do. Imagine what our country and what the world would be like now. מדברים על מה יקרה אם הסוציאליסטים היו בפרלמנט, בקואליציה. 48 times to overturn the will of the British people and take us back into the European Union. And by the way, listening to his that is exactly what he would do again. יש להם מזל שהם עזבו את האיחוד, האמת, נראה לי, לבריטים. But Mr. Speaker, he has voted time and time again against sanctions on criminals that would put them behind bars. This is the government that is tough. I'm sorry, he talks about integrity. He is himself facing a criminal investigation, Mr. Speaker, which he asked me to resign. What a pathetic spectacle. The dying acts What a pathetic spectacle. The dying acts of his political career is to parrot that nonsense. And as for those who are left, only in office because no one else is prepared to debase themselves any longer,
the charge of the lightweight brigade. מה זה? מה? Themselves any longer. The charge of the lightweight brigade. The child of the lightweight brigade. מה? מה זה הביטוי הזה? איזה מין ביטוי זה? For a week, he's had them defending his decision to promote a sexual predator. Every day, the lines he's forced them to take. רגע, זה משבוע שעבר או מחודש מאי? First, that he was unaware of any allegation. Untrue. Then, he was unaware of any specific allegation. Untrue. Then he was unaware of any serious specific allegation. And now he wants them to go out and say that he simply forgot. That his whip was a sexual predator. לשכוח שזה מה שקרה? With anything about them would be long gone from his front bench. In the middle of a crisis, doesn't the country deserve better than a Z-list cast of nodding dogs? Dogs. Prime Minister. Well, Mr. Speaker, it's exactly when times are tough and when the country faces pressures on the economy. על הכלכלה, pressures on their budgets, Mr. Speaker. ולחץ על התקציב. In Europe for 80 years, Mr. Speaker. That is exactly the moment that you'd expect a government to continue with its work, not to walk away. וואלה. הוא כאילו מדבר איתו על זה ועכשיו הוא מדבר על הכלכלה. Mr. Speaker, and to get on with our job and to focus on the things that matter to the people of this country. And so we're not only cutting taxes today, Mr. Speaker, we're putting £1,200 into every one of the 8 million most vulnerable households in the country, Mr. Speaker. Thanks to the strength of our economy and thanks to the decisions that we took, Mr. Speaker, which he opposed at the time. Voilà. Here's Sama. The only thing he's delivering is chaos. אהבתי. I started the session with a quote from the young victim in all this. How he froze when he was attacked. Why? When I was prosecuting rapists, I heard that from victims all the time. Why? Victims said they froze because it's not about sex. It's about power. And the power the disgraced government minister had was handed to him by that prime minister. משפט חשוב. And he's only in power because he's been propped up for months by a corrupt, and he's only was handed to him. And the power, it's not about set time. Victims said they froze because it's not about sex. It's about power. And the power the disgraced government minister had was handed to him by that prime minister. Why? And he's only in power because he's been propped up for months by a corrupted party defending the indefensible. So it's no longer a case about swapping the person at the top. Isn't it clear? The only way the country can get the fresh start it deserves is by getting rid of the lot of them. Mr. Speaker, the difference between this. No. We've got to get through Prime Minister's questions. Prime Minister. Mr. Speaker, the difference between this government and that opposition is we have a plan and they do not. And we're getting on. They want to focus on this type of issue, Mr. Speaker. We're going to get on with our jobs. We're going to control prices, Mr. Speaker, by not giving in to the union barons. They're paid by the union barons and they're proud of it. We were the first European country to arm the Ukrainians, Mr. Speaker. I'm proud of that. And those guys, Mr. Speaker, the party opposite, not only do they want to put Mr. Corbyn into number 10, the member for Islington North, but 8 of them, including the shadow foreign secretary, the shadow deputy leader, and 6 others voted to get rid of our independent nuclear deterrent, Mr. Speaker. Taxes, we're helping 500,000 people into work, and thanks to the strength of our economy, we're helping people up and down the country. And we are going to continue to deliver on the mandate I was given. Thank you very much, Mr. Speaker. On Monday night, the Northern Ireland Legacy Bill reached its 3rd reading. And so with it, the beginning of the end of the journey, a long journey to make sure the service and sacrifice of those who served in Iraq
Afghanistan, and now Northern Ireland is not rewritten by those who seek only to line their own pockets. But would the Prime Minister agree with me that never again can we allow such a gulf to open up between this place and those who serve? Never again must they be made to feel like we are not on their side. And will he redouble his commitment to make sure this is the best country in the world, to serve in the military and be a veteran or their family? Thanks, my honourable friend, very much. I thank you for all the work that he's done for veterans and continues to do. This bill will give veterans the certainty they deserve, and we're fulfilling the manifesto pledge to end the cycle of investigations, but also at the same time making sure that families can get the answers they need about what happened to their loved ones. We now come to the leader of the SNP, Ian Blackford. יאללה, בלקפורד, מזמן שמענו אותו. Can I give every best wish to the England and Northern Ireland ladies football team as they approach the Euro Championships? There's nothing better than seeing your teams in these finals. Can we also commemorate the passing 40 years ago of Terence Higgins, and all those have died since then? And I'm sure, Mr. Speaker, the whole House will want to join with me in passing condolences to the family of friends of the Scottish football goalkeeping legend Andy Gorham, who sadly passed far too early last weekend. He will long live in the memory of the best goalkeeper that many of us have seen. Mr. Speaker, it's easy to forget that only 10 days ago the Prime Minister was dreaming of a third term. Mr. Speaker, you know, it's often said that a week is a long time in politics, but it turns out that 10 days is truly a lifetime. Lifetime. Because, let's face it, it's a minor miracle that the Prime Minister has even made it through to Prime Minister's questions, and he really ought to see the faces behind him, because Prime Minister, it really is over. The Prime Minister is desperately clinging on to his own fantasy, but the public can't afford to put up with this farce of a government. Clinging on to it really is over. The Prime Minister is desperately clinging on to his own fantasy, but the public can't afford to put up with this farce of a government a minute longer. Today, we should be talking about the Tory cost of living crisis, soaring inflation, and the growing cost of Brexit. But instead, it's always about him. How many more ministers need to quit before he finally picks up his pen and writes his own resignation letter? Perhaps I was just jotting down some notes on his question, which I thought was excellent when he was talking about the economy. Because that is the issue that the country faces, and that is where this government is introducing, I think, the most important solution: helping countries, helping families up and down the country with £1,200 going into their bank accounts right now, cutting taxes for 30 million people, £330 tax cut, and helping 500,000 people into work through the way to work. That is a fantastic thing to be getting on and doing. That is the priority of this government, and that's what I'm going to focus on. I'm glad he likes it. Ian Blackford. My goodness. Nothing to see. We should all move on if we live in the world of the Prime Minister. No, a few weeks ago I compared the Prime Minister to Monty Python's Black Knight. Knight. Turns out I was wrong. He's actually the dead parrot. Whether he knows it or not, he's now an ex-Prime Minister. He will leave behind two deeply damaging legacies. I hope the dishonesty of his leadership follows him out of the Downing Street door. But the other legacy is that of Brexit. Brexit. Because I'm sad to say that the Labour Party now fully supports Brexit. Mr. Speaker, Scotland wants a different future, not just a different Prime Minister. So if the Prime Minister won't resign, will he call a general election and allow Scotland the choice future, free from the control of גם באנגליה רוצים בחירות. Mr. Speaker, I noticed that his remark that the Labour Party have given up on returning to the European Union was not greeted with rapture by the benches opposite, and that's because it's not true. They want to go back in just as he does. I think that is a terrible mistake. It would be anti-democratic, Mr. Speaker. And as for the referendum that he wants, well, we had one of them, as I told him before, in 2014. Thank you, Mr. Speaker. Does the Prime Minister think there are any circumstances in which he should resign? Circumstances
year. Thank you, Mr. Speaker. Does the Prime Minister think there are any circumstances in which he should resign? משהו על שהוא צריך להתפטר. אפילו הוא צוחק. I think, Mr. Speaker, clearly if there were circumstances in which I felt it was impossible for the government to go on and discharge the mandate that we've been given, or if I felt, for instance, that we were being frustrated in our desire to support the Ukrainian people, or over some major point, then I would. But frankly, Mr. Speaker, the job of a Prime Minister in difficult circumstances when he's been handed a colossal mandate is to keep going, and that's what I'm going to do. Let's settle Roberts. There you have it, Mr. Speaker. There you have it. Once again, the Prime Minister, he puts political survival public. But people can see, even if he goes, not an if, it's a when, isn't it? The same Westminster arrogance will continue to dictate our futures in Wales. Does he want a medal for being the best recruiting sergeant for independence we could wish for? Actually, Mr. Speaker, ever I look around the United Kingdom, I had a great talk with Mark Drakeford the other day, as well as talking to Nicola Sturgeon. I see the bonds of our union being strengthened the whole time, and I'm confident that they will continue to do so. Mr. Speaker. The government's town centre and levelling up funds have been very successful around the country, but there are a few town centres, like Waterlooville in Mearn Valley, that are in desperate straits and haven't managed to get any funding, get a scheme into the present round of funding. Can my honourable friend assure me that future funds will be available to help declining high streets become fit for the 21st century and survive the post-pandemic? I thank my honourable friend, and she's a great champion for Mearn Valley, and I will make sure that she gets a meeting with the Minister for Levelling Up at the earliest opportunity. Thank you, Mr. Speaker. The public clearly thinks that this government has lost the plot over the cost of living crisis. The Prime Minister may be aware that the average salary for a nurse is £36,000. For a primary teacher, it is £38,000. They, and indeed working people everywhere, are struggling to pay their rents and mortgages. Given they can barely afford a £150,000 mortgage on a new home, can he tell this house how he could afford £150,000 more than their mortgages? Given they can barely afford a £150,000 mortgage on a new home, can he tell this house how he could afford a £150,000 free house? What I can tell him, Mr. Speaker, is that up and down the country, rather than talking about fantasy infrastructure, I can talk about real infrastructure. We are helping to unite and level up the people of this country with £650 billion of investment, helping to lift the aspirations and opportunities of people up and down the country. And thanks to the strength of our economy, we're helping exactly the people he describes with £1,200 going into their bank accounts to help them with the cost of living pressures. Other House to Peter Baltimore. The Prime Minister knows, while he's Prime Minister, I want him to do all the good he can. While he's Prime Minister's Green and Present Land, can I refer him to EDM 1082 about the Goring Gap, the Tatsmore Farm, or to the Department of Levelling Up, the land above Goring Station, the farm in Worthing, which was fully protected and will be fully protected when another inspector says the Worthing Council protecting it will happen. Can I ask him to tell the government to withdraw their objection to Worthing Council's appeal against the absurd decision by a planning inspector to allow 482 homes to go on this green lung between Goring and Ferry? I thank the Right Honourable very much, and he campaigns on this issue for some time. I will make sure that he gets a meeting with the relevant minister to discuss the development in Goring by sea. Thank you, Mr. Speaker. On the 21st of January, the government committed £100 million from the Automotive Transformation Fund to British Wool to a gigafactory in my constituency, Calais, Warnsbeck. And as of today, Prime Minister, not a penny, not a single penny, not a single penny received by
the government. And it jeopardizes up to 8,000 much-needed jobs. The tensions between the Prime Minister and the former Chancellor have sadly now been much exposed. And I'm telling you, Prime Minister, the betrayal of my constituents cannot be another broken promise of this government. Prime Minister, give them a nudge. Please instruct your new bestie to make sure that the cheque is in the post this afternoon, because who knows who'll be in that seat this time. Never mind next week. Can I congratulate the honourable gentleman on the passion with which he advocates investment in British folk? And I totally share his enthusiasm. And actually, I want to thank my honourable friend, the member for Blythe as well. He was a heroic campaigner on this issue. I can tell him that the letter was sent last night. Mr. Speaker, and in principle offer of support for this project. How about that? וואלה, זה אומר שכאילו כבר הם תומכים בפרויקט הזה. Thank you, Mr. Speaker. The world is facing a global food crisis in which the poorest nations face catastrophic consequences. יעני אומרים שהולך להיות משבר של אוכל בכל העולם. Will the Prime Minister take all possible action to negotiate and facilitate access to the grain source stranded in Ukraine? We have a limited opportunity to avert famine in developing nations, and the UK must play its full part using all the resources at our disposal. My right honourable friend is completely right, and there are 25 million tonnes of wheat that are basically being held hostage by Putin. That's equivalent to the annual consumption of many of the least developed countries, and we're helping to lift that not just by negotiation but also by demining equipment, insurance for the commercial ships that might be involved, and also 10 million to help improve the railway infrastructure that would be necessary to get the grain out by rail. Mr. Speaker, yesterday the Prime Minister said that he was fed up of people saying things on his behalf. Not just him that's fed up, so are the British people and his ministers who are resigning. They're sick of time and time again being sent out by him to say things that aren't true. Is the real problem him or them for believing him in the first place? Mr. Speaker, I thank him very much, and look, I want to be clear. What I want to say is, I say it again. I regret the way the appointment happened, and I was clear with the House about what I knew at the time. But I want to stress that I take this matter extremely seriously. I'm very sorry for the impact it's had on the victims. But the individual in question, the member for Tamworth, is now subject to an independent complaints and grievance procedure. As soon as that complaint was made, I should say, Mr. Speaker, the whip was taken away. Can I just say, we don't know that is the case. It is confidential, and I think we've got to stop referring to something that we don't know that. And I want to put the House on notice that we don't mention it. Teresa Villiers. Just over a fortnight ago, two horrific fatal stabbings took place in a quiet street in East Barnet, with the Metropolitan Police now in special measures for the first time in its history. Will the Prime Minister urge the Mayor of London to start living up to his responsibilities? The Mayor needs to get a grip on crime, he needs to give Barnet its fair share of new officers, and he needs to abandon his plans to sell Barnet police stations. I do notice, Mr. Speaker, that crime has spiked since the previous Mayor of London, and it is the Labour Party that voted against Stop and Search, Mr. Speaker, that voted against increased funding for the police. And I think, as for the Labour Mayor, he'd do better to get out of California and take control of crime in his city. And this water. Thank you, Mr. Speaker. According to the NHS Confederation, not a single one of the so-called 40 new hospitals the Prime Minister promised at the last election משהו על בתי חולים שהוא הבטיח משהו ולא קיים? כאילו, איזה הפתעה זה? שהפוליטיקאים מבטיחים ולא מקיימים. They're not new hospitals and there's no building. ב-2018 הבטיחו את זה?
they exist only in his warped imagination, as this is likely to be his last Prime Minister's questions. Will he finally tell us the truth? Well, actually, Mr. Speaker, if you look at what we promised and what we delivered, we said we'd get 20,000 police out on the streets. We've actually got 13,500 more already. Okay. We said we'd do 50,000 more nurses. We're already on track. And he's quite wrong about the pledge on hospitals. We're going to deliver them by 2030, Mr. Speaker. That was always clear. And the only reason we can do that is because we're putting the funding into our NHS, which he and his party opposed. Very simple. Mr. Speaker, yesterday in an attempt to beat around the tea room, the Prime Minister said at a table, but there were 7 people, MPs in the Carlton Club last week, and one of them should have tried to intervene to stop Chris from drinking so much. As if that wasn't insulting enough to the people who did try and intervene that night, and then also to the victims that drink was the problem. Isn't it the example, Mr. Speaker? But as the Prime Minister constantly tries to deflect from the issue, always tries to blame other people for mistakes, and that at least nothing left for him to do other than to take responsibility and resign. לקחת אחריות ולהתפטר. עוד פעם אומרים לו להתפטר לבוריס ג'ונסון. Just say you ought to be embarrassed by clapping. This is not a debate. Mr. Esterson, it's not debating society. This is... מה? This is Prime Minister's questions. I want to get through the questions. There's other people want to catch my eye, and the way to do it is not by clapping. Prime Minister. There's a very simple reason why they want me out, and that is. סיבה מאוד פשוטה למה הם רוצים אותי בחוץ, ככה אומר בוריס. And that is because they know, Mr. Speaker, that otherwise we are going to get on and deliver our mandate and win another general election. And that is the reality, Mr. הם מפחדים שהוא ינצח בעוד בחירות ולכן הם רוצים שהוא יתפטר. זה מה שבוריס ג'ונסון אמר. Thank you very much, Mr. Speaker. The Prime Minister once wrote, "It is a wonderful and necessary fact of political biology that we never know when our time is up. Long after it is obvious to everyone that we אפילו בוריס ג'ונסון צוחק מזה. is to hang on to the perks and privileges of our posts. In reality, we are just terrified of the come down. So for the sake of this great country, will the Prime Minister heed the advice of his former self, get over his terror, and do the decent thing?" עוד פעם אומרים לו, תעשה את הדבר הנכון ותתפטר. I refer the honourable lady to the answer I have just given. When things are tough, of course people turn their fire on the leader of the country, but it is my job to get on and deliver our manifesto, which we are, and to deliver on the mandate on which I was elected, through tough times, just as we got it through COVID. And that is what I'm going to do. כן. ברוס. גדול. Around 1,000. מה? היא צרודה לגמרי. Around 1,000 delegates from 100 countries are at the Freedom of Religion Belief International Ministerial Conference over at the Kyoto Center today. Still time from members. But will the Prime Minister agree with me that this significant conference will count for nothing unless it results in concerted global action to promote and protect freedom of religion or belief around the world? I thank her very much. And freedom of religion and belief is integral to people's identity and their sense of themselves and their own personal freedom and security. And I thank her for the work she's doing as my own envoy on that subject, and also for the wonderful conference that she's organised. It was great to talk to her about it yesterday. Thank you very much, Mr. Speaker. Will the Prime Minister join me in expressing my deepest condolences to those injured and affected by the explosion at a block of flats at Redwood Grove in Bedford on Monday, which has sadly led to the death of one resident, with others yet to be accounted for. This is a timely reminder of the dangerous work undertaken by the fire service. So will the Prime Minister join me in praising emergency services who were at the scene, and also reconsider his 2% pay offer when firefighters have endured a real terms pay cuts of 12% over the last decade? I thank him very much, and as he and I share very much his
support for the firefighters of our country. They do an incredible job. And overall, it's a testament to their work that deaths from fire over a long period have, on average, been decreasing thanks to the work that they put in. We will do our best to look at the public sector pay review body offer and do our best to fund them as much as we can. But everybody knows the inflationary pressures that this country is now under. We don't want to have pay increases that are simply swallowed by price increases. David Johnson. Very much, Mr. Speaker. The North Morton in my constituency dubbed Britain's kindest village was this 160, wait for it. Wait for it. Because this 160 home village committed to take 50 Ukrainian refugees. It has them all with them now. In the gallery today, and some of the Ukrainians that they are hosting, including 2 young people who hope to go into Ukrainian politics. Will my right honourable friend join me in welcoming them to this place and in thanking them for their effort? I thank him very much for what he's doing to host young Ukrainians. Thank everybody actually in this house who's looking after Ukrainians. I think a lot of people are doing that. And can I say, I believe it's the wish of this entire house that those young people should grow up to live in a free, independent, democratic and sovereign Ukraine. Speaker, given that the Prime Minister doesn't like walkouts and strikes, what legislation will he be introducing to stop further walkouts and strikes amongst his cabinet colleagues and junior ministers? רגע, למה הם צוחקים מזה כל כך? Further walkouts and strikes amongst his cabinet colleagues and junior ministers. Mr. Speaker, מה עכשיו הוא יגיד? Mr. Speaker, I think that the whole House will have observed the brilliant performance on the radio this morning by the new Chancellor of the Exchequer. יש שר אוצר חדש באנגליה? The former Chancellor of the Exchequer. But what I think it shows, Mr. Speaker, is that in common with many sectors of the UK economy, there is a ready supply of skilled labour in the upper reaches of the Conservative Party. David Davis. Davis. Thank you, Mr. Speaker. I'd like to draw the Prime Minister's attention to the words he used in response to my right honourable friend, the member for Worthing, when he asked the question earlier. 6 months ago, I called on the Prime Minister to resign because even then it was clear that his approach to leadership and integrity was already creating a pipeline of problems that would paralyse proper government. Today, I ask him to do the honourable thing, to put the interests of the nation before his own interests, and before, in his own words, it does become impossible for government to do his job. Prime Minister. I thank him very much for the point that he's made again. I've just got to, I just couldn't disagree with him more. Look at what the government is doing today. Cutting taxes for 30 million people. We've just completed a program to get 500,000 people off welfare into work, Mr. Speaker. And thanks to the strength of our economy, thanks to the position that we're now in, which was because of decisions that we took that they opposed. מישהו אמר שהוא מצליח לעשות הכפלה לחשבון שלו של המסחר, ביום הוא יכול לקנות רולס רויס. המכונית. Never forget, we are able to give £1,200 to 8 million of the poorest and most vulnerable families in this country. That is the right thing to do. We're getting on with it, and we will continue with our active and energetic program for the benefit of this country, uniting and levelling up and unleashing the prosperity of the entire nation. Final question, Clive Bett. שאלה אחרונה. The Local Government Association has told us that over 400 families who've come to this country from Ukraine under the family scheme subsequently presented themselves as homeless. Because the local authorities haven't got enough accommodation, those people are going to end up in temporary accommodation. There's a simple answer. Local authorities could be allowed to contact the many thousands of people who volunteered to provide homes under the Homes for Ukraine scheme. The problem is the government doesn't allow families to transfer from the family scheme to the home scheme. When will the Prime Minister act to ensure people who've come thousands of miles to this country aren't placed in temporary accommodation, but we take on the generosity of those families who are willing to offer them a home?
להציע להם בית. I thank him very much for the very valuable point that he's raised, and we'll make sure that families are able to cross over from one scheme to... הם ידאגו לכך שהם ישיגו בית בגדול. To another, and to simplify and speed up the process. But I don't think that should take away, Mr. Speaker, from the generosity of this country in welcoming Ukrainians. 135,000 visas have so far been issued through our uncapped scheme, both the family scheme and the homes for Ukraine scheme. It's changing the lives of those Ukrainians, and I think we should all be proud of what we are doing. כולם להיות גאים במה שהם עושים. I call Sajid Javid. Mr. Speaker, I'm grateful for your permission to make this statement. Yesterday, we began our day together. You, I, my right honourable friend, the Prime Minister, and members from right across this House, when we broke bread together at the Parliamentary Prayer Breakfast. And we listened, all of us, to... למה אבל הם עצרו את זה באמצע? עד שמביאים לשר האוצר הקודם לדבר. טוב, בואו נחזור למנגינות. טוב, אני הולך שנייה. בינתיים יש לכם מוזיקה ויורו דולר או פאונדיין. מה אתם רוצים גרף דקה? פאונדיין גרף דקה אני אשים לכם. טוב, נכתוב. טוב, חזרתי. אז איפה היינו? איפה היינו? נחזור לשחמט. משחקי המחשב. בוא נלך לשפה אנגלית קודם. יותר טוב. באמת אני מתלבט, אולי עברית בכל זאת? אנגלית, עברית. לא יודע, הם החליפו לי פה את הצדדים, זה היה תמיד הפוך.
יאללה. מה עכשיו? טוב, מה עכשיו יעשו? אוקיי. מה עכשיו הוא יעשה לי? לא טוב לי שהוא עושה ככה, באמת שלא טוב לי. מה עכשיו נעשה? בטי כותב מיינקראפט, פתאום כולם היו באים. נסתכל, אבל בגלל שאני משחק שחמט. מי יבוא? טוב. בוא נראה עכשיו. נראה לי לא טוב שעשיתי את זה. בוא נראה. לא יודע אם זה טוב או לא טוב שעשיתי את זה. האמת שלא. ונראה. זה עכשיו. שחמט? אולי הוא יוצא שחמט. נראה לי הוא ניסה פעם. האמת נראה לי. באמת נראה שהוא ניסה פעם. בוא נראה. רגע, אני רק מחזיר את זה לספיי. גרף דקה. לא עלה כזה הרבה. יהיה נורמלי. נראה לי שמעתי מה הוא מנסה לעשות לי. וזה לא טוב מה שהוא עושה לי. שחמט עם המחשב. והוא די טוב כמובן, כי זה מחשב טוב. בוא נראה עכשיו. באמת לא יודע אם זה מהלך טוב. לא, זה לא מהלך טוב, כי הוא יכול אחרי זה לעשות לי נראה לי מהלך יותר טוב. כן. זה? בוא נראה.
זה מה שלא רציתי לעשות. לא רציתי לעשות את המהלך הזה. טוב, בואו נחפש. גם זה לא טוב. נראה לי שאני יודע מה אני אעשה. אם הוא עושה ככה, או שאין לי מה לעשות. לא, אין לי מה לעשות. טוב, אני חייב למצוא מהלך אחר. חייב. איזה מהלך אני אעשה? אהלן, מה קורה, דניאל? אני שמתי מוזיקה איך קוראים לזה? מוזיקת מעליות. במקרה זה יצא מתח. תכלס. בואו נחשוב. מה עכשיו אני עושה? אני עושה את זה עכשיו. לא שיחקתי שחמט מלא זמן. לא שיחקתי. בואו נראה איך אני ממשיך מפה. לא יודע, הוא תוקע אותי בכוונה. ככה שיהיה קשה. רגע, נגמרה לי המוזיקה. הנה, מההתחלה. שנה וחצי? איך שנה וחצי? שנה שעברה שיחקנו אני בטוח, לא? אני לא זוכר. הזמן טס. מה עכשיו נעשה? לא יודעת כמה זה חכם. במציאות. במציאות שחקתי פעם האחרונה נראה לי... באיזה שבת אחת נראה לי זה היה. ממש מזמן. כבר לא זוכר מתי אפילו. איך אני אמשיך מפה? איך אני אמשיך? בוא נראה איך אני אמשיך מפה. אוי לא, זה לא טוב לי. מה עכשיו אני עושה חוץ מ... לא יודע אם זה יותר טוב או פחות טוב. לא, זה לא טוב. צריך מהלך אחר. לפיתוח, זה גם מציאות שחמט. אתה מדבר על דניאל אני מניח, לא? או אליי. בוא נראה. פה אני הולך. נראה לי זה יותר טוב. לא, גם לא. צריך עוד מהלך אחד לעבור. אולי זה מהלך יותר טוב. אופס. זה המהלך יותר גרוע. אליי זה היה? טוב, משחק חדש עם המחשב. מה קרה לסנקס? מה קרה לו? אהלן, מה קורה בורה? מה הוא? אבל הוא משדר בטוויץ'. איזה דיכאון הוא? בטוויץ' משדר כבר כמה חודשים הוא משדר בטוויץ'? כמה חודשים? הרבה, לא? די בטוח שהרבה. לא לשכוח לייק מי שעוד לא עשה. בואו נראה איפה היינו. הוא התחיל נכון, נראה לי שהוא ישן תמיד, הוא רק לפני חודש התחיל, איך קוראים לזה? להציג בלייב שהוא מעשן. זה כן. בואו נראה. איך אני? לפי המדד של היורו דולר, לא של היורו, של הפעם של הספיי, אתה יכול להגיד איך אני שנייה. יורו דולר בגרף רבעוני מגיע לתחתית של שנת 2002. זה בערך המצב שלי.
נראה לי המצב של סטייק זה כמו המצב של היורו דולר היום. בחודשים האחרונים. טוב, בוא נחזור לשחמט. טוב, בוא נראה מה אני אעשה. המוזיקה הזאת מפריעה לך? למוזיקת מעליות אבל. טוב, אני אנסה לשים מוזיקה אחרת. יחליף למוזיקה אחרת. תגיד אם זו מוזיקה יותר טובה אבל. Never before has so many been lost. רגע. לא פאי. הנה זאת. זאת כן בסדר? בוא נראה. My fellow youth MPs, it is our duty to represent the young people of this great country. We strive to raise the morale of every young individual who is a part of the future generation, our generation. But in doing this, we must not lose focus on how important it is to create the leaders and innovators of tomorrow. As helpful as a curriculum to life, to prepare us for life, may be to those that intend to use every part of it to their advantage. We cannot forget about the vast majority, despite wanting to learn more about politics, economics, and the other things that a curriculum for life would cover. איזה מחלה כרונית עם החיידק בקיבה? Whether they realize it now or not, this dream of theirs could quickly become overwhelming. A lot of young people already consider the education system flawed, and adding more to our already overwhelming curriculum could further enhance educational instability Britain faces, further giving the future generation, our generation, a false identity of education, resulting in the weakening of our attempts to create the leaders and innovators of tomorrow. We must also consider the fact that there is limited space in the curriculum. If we add more content to the already overwhelming curriculum, we could risk losing subjects such as drama, music, and art. These subjects are often referred to as less valuable. However, what some of us may be able to realize is that these less valuable subjects are actually the ones that make us feel the most, we enjoy the most and feel the most relaxed at school. My fellow youth MPs, if we lose these subjects, a child could also be losing their dream. And if that is the case, then I want no part in having to tell a child that they can no longer. טוב, עכשיו בוא נראה איך אני משפר את מצבי. מה? מה הוא עושה? מה? לא ראיתי את זה. מזל שאני משחק עם מחשב, אז הוא חייב להסכים להעביר צעדים. There is so much madness in this world. There are cities that need to be built, and there's a world לא, הזיז עכשיו את הפרש. So I strongly believe that it would be more beneficial if the Youth Parliament focused its efforts on mental health and modern-day crisis, such as protecting the environment, as we only have one planet and one chance to save the 7.5 billion people that inhabit it. In the 17th chapter of St. Luke, it was written, the kingdom of God is within man. Not one man, not a group of men, but in all human beings. Therefore, we, the future generation, have the power. So let the goodness we do today define the very nature of tomorrow. And join me in voting for a different issue that will truly make a difference. I'm Henry Dean, MIP for the Art of Silly. Coming from the Art of Silly, me and my kids have been blessed with a great education, but it's not perfect, especially for curriculum. And I'm sure many of the young people from across the country would agree with me. We are not taught core skills in our curriculum. Finance is a huge gap. Martin Lewis, the money-saving expert, said, as a nation, educate our youth into debt, but never about debt. Debt, and money in general, can lead to mental health problems, addiction, and violence. לא IGZ של TGI נראה לי יותר גרוע. Voting for this motion is like a 3-for-1 offer. No, 4-for-1. Or more, if we take in the wider picture of a good education. We live in a buy now, pay later culture,
When it was this and still is the philosophy that's contributed hugely to our global environmental problem. Let's not ignore the importance of a good education and vote for our generation to have the best possible future. טוב, בוא נראה עכשיו. מה יש לדיר אלעד? רגע, מה אכלו לי? את החייל הזה? Curriculum to prepare us for life has been voted constantly by young people, and it has been on the making of pilot for 6 years during the years of 2012 and 2017. It is also found this year with 139,344 votes. A curriculum to prepare us for life is one of the main issues of young people, because young people need to be prepared for life, but educated and have the greatest general culture with them. Focusing on skills in isolation can kill it any discipline. Many have been put off by mathematics for life, by endless tasks that did nothing to inspire them. Many have spent years grudgingly practicing בטוויץ' יש עוד סופים. only to abandon the instrument. כן, יש עוד סופים, יש לו מלא, יש לו איזה 1,300 אפילו. The real driver creativity is an appetite for discovery and a passion for the work itself. האמת, למה הוא לא עושה לי כאן כלום? כי אני יכול לעשות לו איום על ה... and help us make our dreams come true. To do this, we have to overcome a lot and bounce back, learning, questioning, and reasoning are vital elements of progression. But how does education help one? לא, את זה הוא לא מראה בלייב. We need to be taught to take risks and that it is okay to fail sometimes. As Winston Churchill once said, success is not final, failure is not fatal. It is the courage to continue that counts. We can learn from mistakes more than successes, and we can react to them if we are taught how. Many young people ponder every day and reach these inevitable questions. What is your life plan? What if you wake up tomorrow and have no job? We need to be supported, prepared, and not to be depressed, and to know what we have to do. לא טוב. They say הטריק שלא רציתי שהוא יעשה לי. that was too long ago. We need to be able to learn and to be able to create. אני חייב למנוע ממנו לעשות לי את הטריק הזה. We are tomorrow's future. מה אני עושה עכשיו? לייב מטדי לעשות לך? The leading voice of young people's rights in this country. It is not just our responsibility, but once again it is our duty. Vote for a curriculum to prepare us for life. Thank you very much. We need to be taught to take risks and that it is okay to fail sometimes. The real driver of creativity is an appetite for discovery and a passion for the work itself. I think it's time that we step away from a focus on grades and step towards producing citizens fit for society. This won't only prepare us for life, but will step us away from the mental health issues raised in other motions. Thank you, Mr. Speaker. When delivered in partnership with communities, parents and pupils, a curriculum for life can contribute to positive outcomes for children and young people, keeping them healthy and safe, improving their academic performance, preparing them for the workplace, building the character and resilience they'll need for the modern and changing world. Elevating the status of a PSHE education not only persuade schools and the whole education system that subject should be the core of learning, it also sends a message to parents that their queries about child safety are finally being heard. The stakes in terms of school performance in academic subjects have never been higher, and this is not balanced by raised expectations for PSHE education. Standards of education will continue to be unacceptably low in preparing us for the modern world. How many of you have sat in a citizenship lesson and wondered, how do I file my taxes? How do I get a mortgage? You've just sat through the constant dreary safety lessons which you have been taught multiple times all the way from year 6. Support for a curriculum for life would be a catalyst for positive change. Head teachers and schools and others would have to respond. The support from these groups demonstrates that the education system stands ready to respond from leadership from אוהד בית"ר זה בסדר, אוהד בית"ר. The campaign for a curriculum אני אוהד את היורו דולר. is endorsed by pupils, parents and teachers across the country.
Teachers and parents are calling for a collaboration between home and school to support pupils' personal and social development. Believe Parliament members, it's time to make this a priority again. I don't like saying this, but our education is in our hands. If the decision makers can't make an education that suits us, then it's time for us to make an education that suits us. Our voices must be heard. Thank you. There is no doubt that the lessons young people are taught are outdated and unhelpful. We're expected to learn things that we would never put to practical use, wasting valuable learning time. Whilst previously subjects in this matter, such as taxation and finances, are important for our education, what happens to the subjects that are left behind? Events in history that are overlooked also provide valuable life lessons, looking at how we tackle hate crime to ensure that often catastrophic events do not occur again. Reforming our education would allow students to gain perspective of not just academia, but valuable life lessons based on both life as an adult, but steps taken to achieve social justice throughout history. רק גרמנים אוהדים את מכבי תל אביב? אני לא יודע, אני שואל. Mr. Speaker, my colleagues, curriculum to prepare us for life has been voted constantly by young people of the UK, and it has been on the making mark ballot for 6 years. לא יצליח להגיע תיקו עם המחשב. It is also found this year with 139,344 votes. A curriculum to prepare us for life is one of the main issues of young people, because young people need to be prepared for life, educated, and have the greatest general culture. טוב, ניצח אותי. Focusing on skills in isolation can kill נסתכל על ה-S&P. Many have been put off by mathematics. המדד לא זז היום. וכל מה קרה בערך חצי שנה. כמה אחוזים זה? 24.51%. כרגע אנחנו יורדים 20% בערך. טיפה פחות מ-20%. גרף שבועי יוכל להראות לנו את זה יותר טוב. רגע, 20% בערך, קרובים 20%. במקום גרמנים תגיד טורקים. אהבתי. נסדק. בוא נראה את הנסדק, שנייה. טוב. נמשיך כאן. עוד משחק? פאזלים אולי? או את המשחק הזה של האייר לואוור? בוא נעשה אייר לואוור קצת נראה לי. זה הקלאסיק. פחות בילדר. ווטר פולו, יותר? פחות? וואלה. אני בכלל לא יודע מה זה. נראה לי זה יותר, לא? אותו דבר? יותר? כן, הוא 1.5 מיליון. רומא? יותר? מה? רומא פחות? למה חשבתי שיותר? נראה לי זה יותר, נכון? פחות? וואלה. יותר? כן. שבעת הסמוראים יותר או פחות? למה חשבתי שיותר? בואו נראה מה עוד יש. קריסטל פחות. רגע, זה לא הסוציאליסט הזה? הקארל מרקס הזה? שאלו. יותר? פחות? פחות. למה חשבתי שיותר? המופע של טרומן. עלה פה יותר? לא. איפה זה בכלל עלה פה? לא מכיר. פוטבול. רק 6 מיליון? גם לי בעיה עם עדי בית"ר. בוא נראה את זה. ויקטוריה פולס. יותר פחות. ארגנטינה יותר. 1.5 מיליון. קלרינט פחות. התאבדות פחות. פחות. יותר. אופס, זה יותר. נראה לי פחות.
2,900. נראה לי זה יותר. מי זאת בכלל? צ'רצ'יל יותר, זה כן. לשלוח לספרים. אקסבוקס 1, וואה, רק 5 מיליון. אדולף היטלר, יותר, פחות. חשבתי שאלדולף היטלר יותר מאקסבוקס. כן. יותר, פחות. לא יודע, כל פעם שאתה רואה אנשים במגרש, אני חושב שזה מלא. ארטיונסן, פחות. רולקס יותר, כמובן, רולקס. יותר, פחות. למה אמרתי פחות? אני לא עוקב אחרי הכדורגל, למזלי. יש לי את זה במקום הכדורגל, לעקוב אחרי זה. רגע, איפה היינו? מוביל סטרייק. משחק טוב בכלל מוביל סטרייק. לגלייז. יותר. פחות. סלט יווני פחות? כן. טיפוס חופשי? פחות. זה יותר, וואה 2. ג'ודו, פחות. יותר נראה לי, וואה 6 מיליון. פיתגורס, אתם חושבים שזה יותר או פחות פיתגורס? פחות. נראה לי זה יותר. מה? פיתגורס יותר מהפרעות אכילה? נראה לי זה הפרעות אכילה, נכון? מה זה? דיוויד. כן, פיתגורס. נראה לי הוא יותר? כן, אין לי מושג מי זה אבל, באמת שלא. טיקט מאסטר יותר, נכון? וואה, 9 מיליון. פחות. יותר? וואה, 13 מיליון. פחות. נראה לי זה יותר לרוע המזל, או לא. יותר. 2.7 מיליון. נכון, הדדפול זה משהו שקשור למרוול, לא? אין לי מושג, אין לי מושג אם הוא מוכר או לא מוכר, אבל בסדר שלא מוכר. לא יודע, כל פעם שאני רואה מישהו עם כדור, אני חושב שזה מישהו עם מיליונים שמחפשים אותו. פחות? בוב דילן. הרבה יחסית. כן. מערכת סולארית? אותו דבר. באמת. זה יותר? פחות? פחות. טוב, אין לי כוח לזה כבר. יאללה. בואו נחפש משהו יותר מעניין. טוב, בואו נחפש עוד משהו מהפרלמנט. בואו נראה מה עוד היה כאן. וואה, זה היה שעתיים. לא, אני רוצה לראות משהו אחר. שנייה אני אחפש משהו לראות. בינתיים אני שם את ה-S&P בגרף דקה ולא גרף שבועי. וואה, תראו מה קרה בדקות האחרונות. כמה אחוזים זה בכלל? 0.4%. לא רע. אוהד. אהבתי את האוהד. טוב, שנייה. בואו נראה. שנייה, אני בא. טוב, בואו נחפש סרטון טוב. דקה אני אחפש סרטון טוב. אני חייב למצוא סרטון טוב. סרטון של מי אבל ניקח?
המנגינות ממש יפות. הלו-פיי. שלי לוותר על הלו-פיי. מדד הריאליטי של ניב גלבוע? לא. Many people in the UK will remember when homosexuality was illegal. Gay citizens were labelled insane by doctors, predatory by broadcasters, and criminal by the police. As we look back at the Stonewall riots on its 50th anniversary, הוא התערב עם ספידי 1,000 שקל, איך קוראים לו? אוהד, מאסטר אוהד? it is clear that hate crime, whilst reduced since then, has not appeared. טוב, שנייה. In the year of campaigning preceding the 2016 EU referendum, Home Office figures show an enormous jump in racially motivated hate crimes of 44%. יש לי פה הרבה דברים שאני יכול לעקוב אחריהם. אז נראה מה הכי טוב ונעקוב. הנה, יש פה דברים יפים. מהי התכונה הכי טובה ליזם? רגע. הנה. עליך יש לך של גאון אתה, גאון, תאמין לי. מה התכונה הכי חשובה ליזם? אופטימיות, תחזיות עסקיות, תמיד לראות איך כן, לא למה לא. מה שאתה עושה, אתה חושב יש, אתה פרואקטיבי, תשיג את זה, כי אתה מתוך הדבר הזה. ככה זה יזם. עוד קנייה, עוד מחירה, לא עוד איזה עיסוק, עוד עסק, עוד... אז אתה אומר, שאלה של יצירתי. יצירתי זה הכי חשוב, התכלס. אני יודע, לא יודע. תמיד מוכן להתפתח, תמיד נמצא עם האנשים הכי חזקים לידי שלי. טוב, מה עוד יש לו? בוא נראה. אולי לי יש יום הולדת, אבל לך יש מתנה. טוב, אני מחזיר בינתיים למנגינה כשאני מחפש. דברים קצרים אבל, לא דברים ארוכים מדי. יש פה? There is no doubt that without a greater focus on a holistic education system, the problems in our society will never change. Our current education system idolizes grades in academia, snubbing lessons in life to focus instead solely on oxidation, optimism and onomatopoeia. We must question what we should be preparing young people in schools for, a set of arbitrary exams or life. Education should not simply be about cramming our minds with facts and formulas. Our current education system must be reformed so that students no longer leave school with solely a results card, but also having been thoroughly prepared for adult life. לבועז פלמסון יש משהו טוב. In relation to hate crime, this will involve the education system opening our eyes to the world. Multiculturalism and diversity must be celebrated so that the perspectives of young people are widened. The street in which they live to the entire world. רק לראות קטעים יפים של 11 דקות, 10 דקות. מה אומרים? לראות קטעים של 10 דקות, 11 דקות? To truly uproot hate crime, we must use education to break the social divisions in our society. יש לנו גם את איך קוראים לו, את דני ויצלבסקי, שיש לו גם כן אחלה סרטונים קצרים. בואו נראה את זה. Fellow members of Youth Parliament, it is all too clear that instead of spreading ourselves thinly over many issues and achieving little, ילדים קטנים, אני חושב שהם היו כיתה א' או ב' הילדים. ראיתי שם תופעה מדהימה, היה מאמן ראשי, איזו דמות מוכרת ואישיות מקצועית, מכובדת, והיו עוד 4 מאמנים שחילקו את הילדים לקבוצות, וכל פעם זה היה כזה תחנות, כל פעם קבוצה של ילדים עברו למאמן הבא והמאמן הבא, ככה בסבבים, עד שכל הילדים היו עם כל המאמנים. והארבעת סוגי המאמנים האלה, הרבה פעם תופעה מוזרה. כולם בלי יוצא מן הכלל, רצו שהילדים הקטנים, הפספוסים האלה, ישתפרו ויאהבו כדורגל, ויתחזקו ויהיו יותר טובים. כולם, וכולם היה כוונות ממש טובות. וכולם, כמעט כולם גם היו די קולניים, כן. בגלל שכדורגל זה שטח גדול, וצריכים שישמעו אותך, והיה ימים של גשם, והיה ימים של רוחות, כל מיני דברים, אז היה צריך להגביר את הווליום. אוקיי. עכשיו, המאמן הראשון, הוא פשוט צעק על הילדים. הוא כל הזמן צעק עליהם,
כדי שישמעו מה הוא אומר ומה צריך לעשות, וכשהם לא עשו טוב הוא מאוד כעס. ממש כאב לו שהם לא מבינים או לא עושים טוב, כי הוא רצה שיהיה להם טוב ושהם ישתפרו מאוד. המאמן השני, הוא גם צעק עליהם כל הזמן לעשות דברים, אבל כשהם לא הצליחו טוב, הוא די היה מיואש, אז הוא התחיל להסתלבט עליהם. קרא להם בשמות גנאי, אמר להם כל מיני דברים מעליבים, ביטויים לא יפים, כאילו הסתלבט על אלה שלא הצליחו. המאמן השלישי הוא לא היה קולני בכלל. הוא היה די שקט, הוא פשוט אמר את ההנחיות, ונתן להם לעשות את התרגיל בתחנה שלו, וככה זה עבר צעד צעד. והמאמן הרביעי, זה היה איזה בחור צעיר, אני לא יודע, אולי בין 23-4, משהו כזה, שהוא גם צעק עליהם כל הזמן. אבל כל הזמן הוא צעק עליהם כדי לעודד אותם ולדרבן אותם ולפרגן להם. זאת אומרת שגם אם מישהו עשה לא טוב, אז הוא מצא משהו אחד טוב שהוא עשה, וצעק עליו את הדבר הזה, את הדבר הטוב, פרגן לו. ואם מישהו אחר עשה כמה דברים טובים, אז הוא מצא את הדבר הכי טוב שהוא עשה, ועליו הוא צעק עליו תוך כדי פרגון ועידוד. והוא כל הזמן צעק עליהם ודרבן אותם להשתפר, תוך כדי זה שהוא מעודד אותם ומשבח אותם על מה שהם עושים טוב. אתה יודע מי לפמיליה? ופשוט התבוננתי על האימון הזה, אני לא זוכר אם זה היה 45 דקות או שעה, או משהו כזה. הם הארגון הכי קיצוני. וראיתי תופעה מדהימה. לפמיליה. אותו אימון, אותם ילדים, 4 מאמנים שונים. ואצל המאמן הרביעי, הילדים השיגו את התוצאות הכי טובות. מן הסתם. זאת אומרת שהם פתאום רצו יותר טוב, בעטו יותר טוב, הבינו יותר טוב את התרגיל, הכל הם עשו יותר טוב אצל המאמן הזה. עכשיו, זה אותם ילדים, עם אותו מגרש, אותם תנאים, אבל כשהם בתחנה שלו, כל הילדים, אני חושב שזה היה איזה 50 ילדים, שעברו 12 בערך בקבוצה, כל ה-50 ילדים היו הכי טובים שהם היו בעמדה של המאמן הרביעי. והדבר הזה זה מדהים, כי כל המאמנים רצו טוב, כמו שכל המורים רוצים שיהיה טוב לילדים, כל ההורים רוצים שיהיה טוב לילדים שלהם. כל ההורים, כן. אבל כל אחד נוקט בגישה אחרת. יש כאלה שמרים את הכל, יש כאלה שסותמים, יש כאלה שעוקצים, יש כאלה שכועסים. אני מלא שואבים לעקוץ. אבל מה שראיתי בעיניים, זה מתי שהמאמן רק עודד כל הזמן, ופרגן כל הזמן, לעקוץ ולפרגן. הילדים ישתפרו הכי טוב. אז מה המסקנה? אפשר לקחת ילדים ולהשיג איתם תוצאות שונות על ידי התנהגות של מבוגרים. וואלה. אם אתם רוצים לדעת איך אפשר לעשות את זה בהרבה מאוד דרכים וצורות, זה הזמן להצטרף לקורס וידאו חדש. הוא היה חייב להזכיר קורס בסוף. מה לעשות? ככה הוא משווק את עצמו. בוא נראה את זה. מה שלומך? אני בסדר גמור. זאת בדרך כלל התשובה לשאלה הזאת. אבל האמת היא שבמקרים רבים, התשובה האמיתית היא גמור. או יותר נכון, לא בסדר. כל האנשים סובלים מדי פעם. חלק מהאנשים סובלים רוב הזמן. גם אני לא. אבל כולם אומרים אני בסדר או בסדר גמור, גם כשזאת לא המציאות. ויש לכך 4 סיבות מרכזיות. סיבה הראשונה, אנחנו לא מאמינים שהשואל באמת רוצה את טובתנו, בגלל שבגדו בנו כל כך הרבה פעמים בעבר. סיבה השנייה, אנחנו לא מאמינים שהשואל, גם אם הוא רוצה בטובתנו, באמת מתעניין, אלא שהוא יותר שואל מתוך נימוס או הרגל. אי אפשר פיזית. סיבה השלישית, אנחנו לא מאמינים שהשואל, גם אם הוא באמת מתעניין בנו, באמת יכול להבין אותנו ואת מצבנו. והסיבה הרביעית, אנחנו לא מאמינים שהשואל, גם אם הוא מבין אותנו, באמת יכול לעזור לנו. אז מה מוסר ההשכל? שהעולם זקוק נואשות לאנשים שאפשר לסמוך עליהם, שבאמת מתעניינים, שמבינים את האחר ויודעים איך לעזור. אין הרבה כאלה. נדמה לי שאפשר לקרוא לדבר הזה ערבות הדדית, או יותר טוב, אחווה אנושית. אחווה. מה דעתכם? תסתכלו רגע ימינה, תסתכלו רגע שמאלה. ואני רואה את היו הדולר. האם מצאתם עשרות אנשים שעשו את זה? שמאלה. לא? וואלה. אז אין ברירה. אתם אלה שנבחרתם. האם אתם מוכנים לעמוד במשימה? אוקיי. לרצות שיהיה טוב, להתעניין, להבין, לעזור. דרך אגב, גם אם אתם לא יודעים איך עושים כל צעד, או איך עושים אותו מושלם, שלב הראשון זה להחליט שאתם רוצים להיות כאלה. האיך יגיע בעקבות ההחלטה. אני אשמח לשמוע מכם בתגובות למטה, אם אתם מוכנים לקחת את זה על עצמכם. זה לא חובה, זה רק בחירה, מי שרוצה.
אבל אולי, אם מספיק אנשים בעניין, אני אעביר הדרכה או מספר סרטונים גם על איך עושים את זה. בכל מקרה, אם יש לכם קושי, בעיה או אתגר ואף אחד לא מבין אתכם, אני והצוות שלי נמצאים כאן ונשמח להקשיב. אוקיי. אבל מה הוא מנסה להגיד בעצם? בוא נראה אם יש פה עוד. חנניה, בננה וכלב מאושר? מה? זה ראינו? היא סגרה עסקה של 12 מיליון שקל. כן, אני יודע שזה מדהים, ומעט מאוד עושים את זה, אבל היא תותחית על. יחד עם זאת, זה לא קרה ברגע אחד, תותחית על. וזה לא קסם או מזל, היא פשוט בחורה מאוד חכמה. נסביר לכם מה קורה. באים אליי אין ספור בעלי עסקים שעושים פעם אחרי פעם את אותה טעות. זה לא משנה באיזה תחום הם. זה יכול להיות בגרפיקה, זה יכול להיות קוסמטיקה, זה יכול להיות בניין, משפצים וכאלה, זה יכול להיות תיווך, זה יכול להיות תכנות, זה יכול להיות חנויות, זה יכול להיות מספרות, זה יכול להיות מעצבות פנים, לא משנה באיזה תחום ובאיזה ענף, במיוחד באינטרנט, כן, שיווק באינטרנט. אנשים חולמים להביא את המכה. לעשות בחודש אחד המון כסף, לפרוש מוקדם לפנסיה. להביא את המכה. להביא את המכה. ופעם אחרי פעם, אלה שתקועים בלהביא את המכה, הם אלה שחוטפים את המכה. לא משנה כמה מכות הם חוטפים, הם עדיין חולמים להביא את המכה. אבל הם חוטפים מכות. והיא בחורה מאוד חכמה. וחלק מזה שהיא חכמה, היא יודעת ללמוד מטעויות של אחרים, ולא לחזור לטעויות שאחרים עושים, ויחד עם הטעויות שלהם, היא גם יודעת לבחור מה יהיה הפעולות הנכונות. וואלה. אני הסברתי פעם אחרי פעם בקומנדו, אני ממש מתעקש איתם, אנחנו לא מביאים את המכה, אלא עסק זה משהו שבונים בהתמדה, בסבלנות, צעד אחרי צעד, לא ממהרים, לא מדלגים על שלבים, זה מסע. זה לא ספרינט, זה ריצת מרתון. משהו אחר לגמרי. בוא ניגש רגע לעמדה הבאה ונמשיך. לעמדה הבאה, אהבתי. ממשיכים את המסע שלנו. אז חלק מהתובנות שלה, זה שלמדנו בקומנדו, ידעתי שאתה להכניס את זה. מדרגות של שירותים, צעד אחרי צעד. כן. אתה לא עושה עסקה של 1,000,000 או 0. צריך שיהיה כאילו... מדרגות ושלבים. 200, 500 שקל קורס, 1,000 שקל קורס. ולהתקדם צעד אחרי צעד. אתם יודעים, החילזון מן השפן. אתם מבינים את זה? 1,000 שקל לקורס, 1,000 כאילו קורסים נמכרים. זה 1,000,000 שקל. אז היא הפנימה והקשיבה, ובניגוד לא אגיד 100%, אבל 99% מהקולגות בענף שלה, אני חושב שזה יהיה אפילו עוד מספר מקל. מספר מקל. היא פשוט החליטה להפנים את זה, והתחילה את העסקה של 12 מיליון, בעסקה של 54,000 שקל. אתם קולטים את הקטע? 54,000. עסקה שהקולגות שלה לא היו עונים חזרה לטלפון, לא מגיבים לוואטסאפ, לא סופרים את זה, מתעלמים מהודעות. עסקה קטנה של 54,000 שקל. אבל היא חיבקה את העסקה הזאת, וטיפלה בה כמו שצריך עם השירות המופלא שלה, עם האינטליגנציה הגבוהה שלה, עם היכולות האדירות שלה, ופוף, כמה חודשים אחרי, צריך שיווק ושיכירו אותך. אז אני לא יכול להבטיח לכל אחד שתוך כמה חודשים הוא יעלה מעסקה של 54,000 ל-12 מיליון, אבל מה שאני כן יכול להבטיח, שמי שלא בונה את העסק כמו שצריך, צריך מיתוג. שלב אחרי שלב, עם מדרגות שירותים, חייבים מיתוג ושיווק. עם סבלנות, ובלי להיות לחוץ להביא את המכה, בסוף יחטוף הרבה מכות. זה בטוח. או שיעבוד קשה לנצח ויסבול. לעומת זאת, מי שיעשה את העבודה כמו שצריך ויבין שאנחנו נמצאים במסע. זה לא ספרינט, זה מרתון. מסע ארוך, מעייף, שוחק, דורש התמדה, דורש עוצמה מנטלית. עוד רגע אני אגיד על זה משהו על הקורס. יכול גם להצליח בענק בעסק, וגם הוא יכול להגיש מועמדות להתקבל לקומנדו. ידעתי שהוא יכניס בסוף את זה. בעיקרון בקורסים אתה כן יכול ללמוד, אבל תלוי קורס של מה. יש גם קורס של אומנות. אבל באמת שרוב האנשים שמרוויחים את הכסף הגדול הם עושים קורסים דיגיטליים, כי שם אתה יכול להעביר מידע, ואנשים באמת לומדים מזה דברים. אבל שוב, כדי שיכירו אותך, אתה צריך כאילו להיות ממותג טוב. לדוגמה, יש איזה יוטיובר אחד, שעושה עכשיו קורס על קריפטו, והיו לו 30,000 סאבים. אז עכשיו כאילו אנשים מכירים אותו.
אז יותר קל למכור מבן אדם שאין לו 30,000 סאבים, את הקורס. מן הסתם, כן? אני גם חושב שאם סנקס היה מוכר קורס, הוא היה מרוויח הרבה כסף. ואז הכל עניין של איך אתה מתנהל. Our current education system will not only tackle hate crime, but will in fact energize every other campaign, because every campaign has its roots in education. From increased political education for votes to 16s, to more environmental education to tackle climate change. If the youth parliament unites behind reforming our current education system, the campaigns will completely change and take on a new form. The choice isn't hard. טוב, נחפש מישהו אחר גם, יש עוד אנשים קטעים טובים. Every campaign, and therefore every young person will win. However, education about hate crime will only succeed if our politicians support it. And I fear that the people who need the education most is them. שנייה. בינתיים גרף דקה, לא יאכזב אותנו. I think it's necessary to reiterate the huge jump in abuse incidents caused by Boris Johnson's comments, showing the impact of language on the real world. Because after the murder of the MP Joe Cox, we are now reverting back to a political discourse that is poisoned with hostility, animosity and brutality. וואי, זה נראה מעניין. תסמונת With anti-Semitism and Islamophobia. הנה. השכר הגבוה זה אחת התסמונות הכי מתסכלות, אני חושבת שאפשר להגדיר את זה ככה. התסמונת אומרת דבר כזה, יש לנו הכנסות שהן יחסית גבוהות, אנחנו מקבלים שכר גבוה, אולי גם מקבלים העלאת שכר, או אם אנחנו בעלי עסק, אנחנו מגדילים את השכר שלנו אחת לתקופה, אבל עדיין, יחד עם זאת, אנחנו לא מצליחים באמת להרגיש את ההתקדמות הכלכלית, את הצמיחה הפיננסית שלנו. הכסף בחשבון לא גדל, ההשקעות שלנו לא מקבלות עוד ועוד נפחים של כסף שנכנס. לפמיליה הם אלה שהפרידו? בגלל אשליית השכר הגבוה. זה אומר שאנחנו נמצאים ברמה שבו נכנס לנו כסף גבוה ממשכורת או מהעסק, אבל ההוצאות שלנו הן גם כן גבוהות, אם לא יותר. ומה שקורה נוצרת מן אשליה כזאת, של יש לי הרבה כסף, נכנס לי הרבה כסף, אני יכול להרשות לעצמי הרבה דברים. ממש. אני יוצא יותר לחופשות, אני מוציא יותר על שופינג, על בילויים, על אוכל בחוץ. אני אפילו לא בודק את החשבון שלי, כי אני יודע שנכנסתי הרבה כסף. ואז הוא במינוס. ואז מה שקורה, אנחנו מתעוררים אחרי תקופה, ומגלים שהופ, לאן כל הכסף הזה נעלם. אם אתם בעלי רמת שכר גבוה, נכנס לכם 20, 30, 40, 50 אלף שקל בחודש, או אם אתם עולים במדרגות השכר, שימו לב, האם באמת גם אתם מרגישים את הצמיחה הכלכלית בשווי של הנכסים שלכם, כי אם לא, משהו שם לא עובד לכם טוב, ונפלתם לתסמונת השכר הגבוה. אז תעשו את הבדיקה הזאת, אם צריכים עזרה, אנחנו פה בשבילכם, בהצלחה. וואלה. בואו נראה מה עוד יש כאן. אני רוצה ממש לא בזמן את הספר, לפני חודש. יכול להיות שלא הגעתם מבית שבו דיברו איתכם על כסף ועל השקעות, לא לימדו אתכם מה זה בורסה, איך קונים מניות, מה זאת קרן פנסיה. באמת חבל שלא דיברו. יכול להיות, וכנראה שגם בבית ספר או באקדמיה לא לימדו אתכם את הדברים האלה. גם באקדמיה לא. אני פה כדי לעזור לכם, להרחיב את האינטליגנציה הכלכלית שלכם, ולכן אני נרגשת ושמחה להציג לכם את הספר אינטליגנציה כלכלית. אתה רואה איך עושים כסף? הספר שיעזור לכם להבין מאלף ועד תו. אתה רואה איך עושים כסף? אתה מוכר ספר. סנקס יכל לכתוב ספר לדעתי. אם סנקס היה כותב ספר, הרבה היו קונים לדעתי. איך כסף עובד, איך לגרום לו לעבוד עבורכם, איך לנהל אותו חכם, החל מניהול תקציב בשוטף, איך להגדיל את קרן הפנסיה שלכם, איך לבחור נכון השקעות, האם לקנות דירה למגורים או דירה להשקעה. כל מה שאתם צריכים לדעת כדי לנהל חכם יותר את הכסף שלכם נמצא פה. הספר מיועד לכל אחד ואחת שרוצים להתחיל ולהבין מההתחלה איך לנהל את הכסף. היא גם מכירה את מיכה סטוקס, אתה יודע, היא ראיינה אותו, את מיכה סטוקס. חוכמה. כל מה שרציתם לדעת על כסף, יש להם איזה חבר משותף. נמצא פה. כל הבסיס החשוב של השכלה פיננסית, אינטליגנציה כלכלית, מחכה לכם כאן בספר.
לפרטים נוספים, כנסו ללינק, הכל מחכה לכם שם, אני... קיצר, אז ראית מה הם עושים? בדיוק, לדעתי סנקס יכול למכור תמונות שלו עם חתימה, עם חותמת, ולמכור. גם ספר הוא יכול למכור, באמת. חבל שהוא לא עושה את זה לדעתי. בואו נראה מה עוד יש כאן. הנה, כאן הביאה את מיכה סטוקס לדבר. בואו נראה אם כתבתי שם תגובה, נראה לי שכתבתי על זה תגובה. עם דקה. כמו שכנראה הצופים שלך לא לימדו. לא מלמדים אותנו מה זה שוק ההון, ואיך כן שוק ההון על פני ציר זמן של שנים באמת מאפשר לאנשים להגיע לסיטואציה שבה ההון שלהם גדל. כי הסטטיסטיקה היא נורא פשוטה. שוק ההון על פני ציר זמן של 30-40 שנה האחרונות, המדד הכללי, עזבי התחכמות, עזבי לקנות כל מיני מניות הזויות, המדד הכללי, 500 החברות הכי גדולות בעולם, עלה בין 8-10% בשנה. זה אומר שכל 7 שנים, הכסף שלך מיטל תחשבי, מוכפל. בגיל 21 היית לוקחת את הכסף, כל 7 שנים הוא היה מכפיל את עצמו. זאת אומרת שאחרי 7 שנים יש לך פי 2, אחרי עוד 7 שנים יש לך כבר פי 4 על הסכום הראשוני, כי הפי 2 עכשיו מוכפל. נכון. וככה זה ממשיך. עכשיו, אם כולם היו יודעים את זה, תחשבי, איך המרחק לדירה, או איך הרבה המרחק לדירה מתכווץ על פני ציר זמן. אני חושבת שהיום המידע הוא הרבה יותר נגיש לאנשים, ואחד קיצר עשתה פה 56 דקות איתו שיחה, כולם עשו איתו שיחה, אפילו בליבינג לחיים עשו איתו שיחה. זה ערוץ של יהודים באנגלית, הם קוראים לזה, איך הם קראו לזה? שנייה. יש לזה שם. שנייה. אפילו סאב שלהם. האמת שאני הייתי סאב שם הרבה לפני שהם הביאו את מיכה לערוץ. בואו נראה. כשר מאני. כסף כשר, בקיצור. ככה הם קוראים לעצמם, כסף כשר. בואו נראה מה האחרון שהם עשו. מה זה? בקיצור זה יהודים שמדברים באנגלית. תלמד את שוקו איך לעשות כסף. מי זה שוקו? איזה שוקו? מה אני מפספס פה? רגע, איפה מיכה? הנה זה. כאן הביאו את מיכה. So I would ask him a few questions. One, do you have a smartphone? He does. Yes. So he does. He has an iPhone or a Samsung? He has. כמה דבר באנגלית, ואפילו השקיעו והביאו אפילו כתוביות, יעני מישהו באמת תרגם את זה. ואני סאב שלהם הרבה לפני, כאילו שידעתי שמיכה סטוקס התראיין אצלם. מצחיק. האמת שהיה פה, אבל זה סרטון באמת שראיתי. בואו נראה איפה הסרטון הזה. הוא אומר דברים ממש נכונים על איך קוראים לזה. Of that company, if all of these people came in at 9 and left at 3, would you make any less money? No. What about if they left at 12? הוא שואל אם יעבדו פחות שעות, האם כאילו תפסיד כסף, כי לפעמים נותנים לך לעבוד 9 שעות ואתה לא באמת מספיק יותר. Would you make any less money? Probably not. So what are you keeping them there for? What you're doing is you're giving them too many hours for the amount of work they're going to do, so they get kind of sloppy. You know, what's the rush? I got more hours. יעני הם כאילו מורחים את הזמן כי יש להם 9 שעות, אז במקום כאילו לרכז את הזמן ולעשות את העבודה בצורה הזה, הם לוקחים יותר הפסקות באמצע. כאילו עובדים 6 שעות אבל 3 שעות הפסקה. זה אחת הבעיות בעולם. לא כל אחת. טוב, בואו נראה מה עוד יש כאן. מה, איפה? רגע. בואו נראה אם יש עוד משהו. איך להתמודד עם מינוס? איך לבחור השקעה? האם זה הזמן... לא, זה ישן לך אם זה הזמן למכור, לקנות דולרים, למכור, לקנות.
האמת יש פה הרבה דברים טובים. שנייה, אני מחפש, יש לי עוד איזה ערוץ, 1 או 2. בואו נראה אם שם יש משהו חדש. טוב, אצלו. בואו נראה. מדע התעשרות, ההרצאה, זה ארוך. רגע, בואו נסתכל על הימים הראשונים. נראה כמו דוב נבון. את האלה של המוטיבציה אני אוהב שלו. אנחנו באמת חיים בתקופה הטובה ביותר שיש. אם עוד לא הבנו את זה, זה בעיה. עכשיו, תמיד זה בעיה מינוס. יש אינסטגרם, אנשים כל פעם עסוקים במה שאין להם. לא עסוקים במה שיש להם. זה לא מעניין אם אין את הדברים האמיתיים, את המערכות היחסים, הדברים הטובים עם בני המשפחה שלנו, אז כל המעבר לזה, זה לא שווה כלום. אנטוני רובינס אומר הכי יפה. אנטוני רובינס. לא, הוא לא בדיסקורד שלי. הוא בדיסקורד של סנקס. אפילו באמיתי, לא רק קניתי מרצדס ואני בחובות. באמת, יש לך נכסים כזה. וכל השאר הרוס, אנטוני רובינס, לא אני אמרתי, the ultimate, זה הכישלון הגדול ביותר. זה בדיוק האגוזים למי שאין שיניים. כבר עשית את זה, אז איך הכל דפוק? איך אתה כל היום בתביעות עם בני משפחה, עם זה? למה? אנחנו באמת חיים. טוב, מה עוד יש לו? אהלן, מה קורה? כשאתה לומד על שוק ההון אתה רושם תלוי מה זה. כאילו, אם אני צריך לזכור תבנית היפוך ספציפית, אז יש לי נניח, כאילו מה שהייתי עושה פעם, זה מנסה לזכור בעל פה את התבניות היפוך החזקות. אני אנסה להביא לך דוגמה ב-SPX, בגרף יומי. לדוגמה, רגע, בחוזה העתידי זה יותר טוב, אין מה לעשות. רגע, איך אני עושה... לא, אני לא רוצה לעשות את זה ריק מדי. טוב, ניקח את הספיי. בקיצור, אתה רואה, נניח יש לך פה ניר ירוק גדול. איפה זה היה? כאן. אתה רואה, יש פה רצועות, בדרך כלל המחיר נע ברצועות האלה, זה רצועות בולינגר נחשב. אלה רצועות בולינגר בגרף יומי, וזה הממוצע ה-20, ובדרך כלל המדד שואף, ולא רק מדד, גם מניה, שואפת להיות באזור של הממוצע ה-20 הזה. אז כל פעם שמגיעה לאחד הכיוונים, היא צריכה לחזור לבדוק את הממוצע ה-20. בדרך כלל לפי הניתוח טכני יבש, אם אנחנו מתחת הממוצע ה-20, הכיוון הוא למטה, ורק כשאנחנו מצליחים לפרוץ כלפי מעלה את הממוצע ה-20, אז יכול להיות שיש שינוי מגמה. אבל כרגע אנחנו עדיין במגמת ירידה, כי יש פה שיאים יורדים. זה 417, וכאן זה 393, ועכשיו אנחנו אולי מתחילים להתבסס ולעשות אולי גבוה חדש יותר שיהיה לכיוון 400. אבל את זה אנחנו עוד לא שם. אבל בגדול מה שהייתי עושה זה פשוט בודק תבניות היפוך, ומנסה לזכור בעל פה תבניות היפוך. זה מה שעשיתי פעם, זה היה ב-2000 ו... מתי זה היה? 2008? 2000 ו... כן, 2008-2009 זה היה בערך. שלמדתי את כל התבניות היפוך. אבל שוב, תבניות היפוך זה לא מספיק, צריך גם לדעת לנהל סיכונים נכון. איפה לשים את הסטופ לוס, וגם באיזה טווח סוחרים. ועכשיו זה קשה לסחור בטווח קצר, כאילו בטווח ארוך, כאילו קשה. כי כל הזמן משנים את הכיוון. אבל אם אתה קונה מניות ספציפיות, זה טיפה יותר קל כשאתה בוחר מניות ספציפיות. לדוגמה, רובלוקס עכשיו, לא יודע אם הם עולים או לא, או שהם טיפה מתקנים, אלה כל מיני רמות. רמות תמיכה התנגדות, זאת הייתה רמת התנגדות, עכשיו זה חזר לתמיכה. דוחות כספיים אני אישית לא עובר עליהם, כי אני מנתח טכנית ואני לא נשאר לאיזה 10 שנים בחברה בדרך כלל. אני מסתכל בדרך כלל על הניתוח טכני. אבל בגדול דוחות זה גם חשוב, כי ככה אתה יודע אם החברה מרוויחה או לא. וכרגע כפי שאתה רואה הפרופיט מרג'ין של רובלוקס, למרות שהם מרוויחים 1.92 מיליארד דולר לרבעון האחרון, הם עדיין בהפסד של 500 מיליון דולר. יש פה אפילו אפשרות להסתכל פה יותר על הדוחות. בואו נראה. cash flow. רבעוני. בואו נראה. כאן כל הנתונים כאילו על כמה כסף יש להם וזה. אני בעצמי לא מכיר את כל הנתונים פה.
אבל זה מסכם לי איך היה להם ברבעון הראשון של 2022. וברבעון הראשון של 2022, הם הפסידו בהשקעות מינוס 52 מיליון, כי כל המניות ירדו, והרבה חברות גם משקיעות בבורסה, ו-12.31 מיליון, זה הם כאילו הרוויחו או הוציאו, אני לא בטוח. נראה לי הרוויחו. דיבידנד הם לא מביאים. מתי התאריך שלהם? ב-15 באוגוסט הם עושים עוד דוחות. היה דוח אחד שהוא כאילו הפתיע לטובה, ואז הם עלו באמת לכיוון $70-80 למניה. זה היה כמובן באזור נובמבר. כמה זה היה בנובמבר 21? הנה כאן. פתאום הם עלו לכיוון, הם עלו מנובמבר, הם היו על 75 ועלו ל-150 בזכות הדוח הזה. אתה מבין? לדעתי הם יחזרו לכיוון הזה, אני לא יודע אם לשיא האחרון, זה תלוי בהחלטות שיקרו בחברה, אבל. ולא רק רובלוק, יש גם את NVIDIA, לא יודע אם מפסידים או מרוויחים. בואו נראה. פה הם כאילו מרוויחים, אבל בואו נראה כמה. לדוגמה הם הרוויחו $9.75 מיליארד, הכניסו 27 מיליארד ומרוויחים 9.7.95. יעני 36% פרופיט מרג'ין, שזה אחלה. סוחרים יומיים עם גרפים? כן, סוחרים יומיים סוחרים רק בגרף. לא אכפת להם אם מחר החברה פושטת רגל. הם רוצים להרוויח את $0.25 או $1 לכל מניה. הם עושים פשוט 1,000 מניות. יש את מאיר ברק, שתמיד כאילו אומר, הרווחתי $1,000 או $10,000 ב10 דקות מסחר, אבל אתם יודעים איך הוא עושה את זה? הוא פשוט קונה 10,000 מניות, ויוצא אחרי $1 או $2. זה מה שהוא עושה. הוא עבר לקפריסין, כי הוא לא יכול למכור את השירות איתותים שלו בישראל, כי יש איזה חוק נגד זה. אז הוא עושה את זה לקפריסין. יש לי עוד דברים להגיד על מאיר ברק, אבל אני לא רוצה להגיד את זה בלייב, כדי שהוא לא יתבע אותי על הוצאתי בהון הערף. אז אני מעדיף לא לדבר על מאיר ברק דברים רעים. אבל כן. הוא כתב ספר על לוחש למניות, הוא קרא לספר על לוחש למניות. יש שם דברים טובים בספר, ולדעתי הוא יודע לסחור. דווקא די סבבה, פשוט הוא מסתכל במערכת שלו. אבל כן. לא רוצה להגיד עליו דברים אחרים, אבל בגדול הוא יודע לסחור. שומעים את המבטא שלו, שהוא ישראלי, למרות שהוא מדבר באנגלית, שומעים את המבטא שלו. כמו ששומעים את המבטא שלי, מניח. מה עוד יש פה? נחזור לנסדק, דאו ג'ונס. דאו ג'ונס היחיד שלא באמת עולה. למרות שהוא גם יחסית גבוה יחסית לשאר המדדים. כשהנסדק היה בכיוון 14 או 13,000, דאו ג'ונס היה 32, וכשנסדק ירד ל-11, הדאו ג'ונס גם ירד איזה 1,500 נקודות, אבל נסדק ירד הרבה יותר. יש לך אפשרות להשקיע גם במטבעות, אבל שוב פעם, שמה זה באמת מסחר לטווח של כמה שעות בודדות, כי לדוגמה, מי שזוכה בגרף רבע שעה לפאונד ין, שזה המטבע האהוב עליי, אז לדוגמה פה היה תבנית היפוך, כאן היה אישור, וזה גם היה אפילו בקצה של הבולינגר, ואז פה אתה קונה, שם את הסטופ מתחת, יכולת לקחת פה איזה 100 נקודות כזה, 100 פיפס. אבל שוב, זה לא כזה פשוט. אתה צריך לבדוק כאילו גם רמות תמיכה בגרפים ארוכים יותר, נניח בגרף יומי. בגרף יומי זה באמת נראה מקום טוב באמת לקנות את זה. הוא כאילו ירד מתחת לקו מגמה, כי הפאונד ין לא כזה מכבד רמות טוב. יש פה כל כך הרבה קווים שאפשר לצייר, את הקו הזה, את הקו הזה ואת הקו הזה, זה אף פעם לא מדויק. קווי מגמה כאלה לא מדויקים כל כך. אבל כאן הוא כאילו עשה פריצת שווא ואז הלך חזרה. דיקסי עושה לנו בלגן, תסתכלו איפה הגיע הדיקסי. והוא ממשיך לעלות. לפה, לפה. לדוגמה, רק כשזה יוצאים מבולינגר זה לא מספיק. אבל כפי שאתם רואים זה באמת עלה, ואז תיקן כמה שבועות, הגיע לממוצע ה-20, הלך חזרה למעלה. וכנראה יש לו עוד צי אחד לפני שהוא יתרסק לרסיסים. באמת שכן. ייקח עוד זמן עד שזה יקרה.
מה עוד יש לנו פה? מדד של צרפתים. לא. דקס. מצב בגרמניה גם לא משהו. יש להם הרבה בעיות. הוא הגיע ל-14,700 ומשם התרסק לרסיסים ל-12,300. 2,000 נקודות בחודש. נכון? איפה הסרגל מדידה? הנה. 15% כמעט ירד. מטורף. בחודש אחד 15% ירד המדד. אבל להיות סחרמי זה לא כזה פשוט. בין רמות תמיכה באלכסון לישר, שרמות תמיכה כאילו בישר, זה אומר לך רמות מחיר שבהם הוא נתקע, וקווי מגמה זה גם רמות, אבל רמות שאומרות לך כאילו מה המגמה הכללית בשוק, ואתה תעדיף להשקיע ברמות שבהם כאילו לפי המגמה לסחור, לא נגד המגמה. כי כשאתה סוחר נגד המגמה, אתה יכול להשיג נקודות, אתה יכול להרוויח יפה, אבל ברגע שזה חוזר למגמה הראשית, אז זה מאוד אגרסיבי. לדוגמה, אפשר לראות את זה הכי טוב במגמת ירידה בגרף שבועי, מה עשו המדדים, שאתה רואה שזה כאילו ירד, ונכון שהיו פה תיקונים, אבל תסתכל אחרי זה מה קרה, זה חזר למגמה הראשית, ירד עוד יותר חזק. יעני, כשאתה הולך לפי המגמה, יש סיכוי שגם הרמות תמיכה יישברו אם זה מגמת ירידה, ואם זאת מגמת עלייה, יש סיכוי שההתנגדויות ייפרצו כלפי מעלה. אבל בגדול, כדי שהרמה תהיה חזקה, צריך כמה שיותר נגיעות בגרף שם, בגרפים שבועיים וחודשיים. לדוגמה כאן, יש כל מיני סוגים של רמות התנגדות לתמיכה, יש גם רמות פיבונאצ'י, שזה כמו זה לדוגמה של מרץ 2020, בדקס, שאם אתה רואה, הוא עוצר כמעט במקומות האלה. אז אחת הרמות של ה-50% תהיה באמת האזור הזה, שזה 12,130, או 11,148, שזאת גם רמת פיבו, חשובה מאוד. בדרך כלל, המדדים מתקנים בין שליש לשני שליש, שזה בערך רמות פיבונאצ'י האלה שמסומנים לי פה בסרגל פיבונאצ'י. זה כאילו יחסים, כאילו, לא יודע איך הוא מודד את זה, אבל זה חשוב שכולם כאילו משתמשים בו. מה שעומד מאחורי מתמטיקה פחות מעניין את הסוחר, רק מעניין אותו שהוא מקבל את הרמות תמיכה והתנגדות. ואז יש לך פה כל מיני רמות, לאן יכול להגיע המדד. אז כלפי מעלה הוא יכול להגיע לאזורים האלה, אזור 19,500, 20,000, אחרי שהוא יסיים את התיקון הזה. באזור 21,000, מביא לך רמות שבהם הדקס אולי יהיה בעוד כמה שנים. יש גם כל מיני צורות, אבל אני פחות סוחרת על הצורות האלה. אבל יש אנשים שסוחרים את הצורות האלה. יש לך ראש כתפיים, יש לך ספל וידית, כמו שיש בזהב טהור. ספל וידית ללא תחתית, בגרף רבעוני רואים את זה יפה. לדוגמה, זה הספל. זה הספל וזה כאילו הידית. ואז במידה וזה נפרש כלפי מעלה, במידה וזאת תבנית אמינה, זה אמור לתת לך את העומק של הספל, שזה אומר 70% למעלה בערך בזהב טהור. ו-70% מאזור 1990, זה אומר אזור $4,000 כמעט מאונקייה. $3,700 לאונקייה לזהב. כסף טהור נראה לי גם יש משהו דומה, או שזה פחות, או שזה בגרף חודשי יותר. לא, בגרף חודשי אין שם כלום. אולי יש שם ראש כתפיים הפוך. גם את זה אני לא ממש רואה. לא, כאן אין. אולי בגרף שבועי יש איזה משהו. בואו נראה. לא, לא רואה פה כלום. אבל ב-2011 רק כאן איזה משהו בכסף טהור. אתה רואה? הביא $50 לאונקייה כסף טהור, וכולנו מחכים שזה יקרה שוב. אם נקבל $50 לאונקייה בכסף טהור, שזה 150% מפה, זה מטורף. זה רווח מטורף. חלק טוענים שהם יראו את זה גם על $500 לאונקייה זה כסף טהור. אני מחכה לזה, הלוואי זה יהיה $500 לאונקייה, או 1,000 לאונקייה אחת. זה יהיה מטורף מאוד. אבל הנה אני הבנתי עכשיו מה אנשים לא אוהבים. האג"ח חזר לרדת. אנשים עוד פעם בורחים מהאג"ח. אתמול האג"ח ירד והיום הוא עולה. אולי זה מה שמעיב על המדד קצת, אני לא יודע. כאילו הוא נשאר בפתיחה כזה, הוא לא זז. ויורו דולר. 2002 אולי, ב-2002 זה הפעם האחרונה שהוא היה שמה. כאן. יעני נמוכים של 2002. אפילו במרץ או ינואר. באזור, נראה לי זה היה מרץ. בוא נראה גרף חודשי.
באזור מרץ 2015 היה הרי בלאגן עם היוונים, שהם כמעט פשטו רגל, כי יש להם את החוב הכי גדול בכל אירופה. והיורו דולר הגיע לאזור 1.0462, ומשם עלה חזרה למעלה לכיוון 1.17. ואז הביא ב-2015 אוקטובר עוד פעם 1.0560, ואז עלה שוב ל-1.14, ואז ירד ל-0.340, ואז עלה ל-1.19. כאילו זה מטורף היורו דולר מה שהוא מביא. עכשיו הוא עשה שפל חדש. ואתם יודעים שפעם הייתי באיזה קורס, אח שלי הרי השקיע לאנשים אחרים כסף פעם, היה לו תיק של $170,000. כשהיה טוב וכולם הרוויחו, אז לא היו תלונות. אבל הגיע אז מסבר הסאב פריים, ואז הוא הפסיד איזה 20% מהתיק, או 30% מהתיק. בכל אופן, אז קיבלנו קורס חינם, וכשקיבלת קורס חינם זה היה באזור הזה, באזור 1.60. אני זוכר, כשהיורו דולר היה ב-1.60, זה הזמן שבו, אני זוכר שמישהו אחד בקורס, בכניסה, ביציאה מהבניין כזה אומר, שב-1.60 הוא עושה שורט על היורו דולר עם הבית שלו. כאילו, עד כדי כך. וזה באמת קרה. ברגע, אחרי 1.60, ירדנו כל הדרך ל-1.22. זה 30% היורו דולר נחלש. אז מה שעושים אנשים זה מחכים, בגדול הרי כל שנה, בואו נסתכל על גרף רבעוני, למרות שאני יכול לעשות לנו גרף שנתי ולהראות לכם, בואו ניצור גרף שנתי, אתם יודעים מה? טוב, איפה אני עוד זה? רגע, הנה. בואו ניצור גרף 12 חודשים, הנה, יצרתי גרף 12 חודשים. כל שנה המדד זז, או כאילו המטבע הזה זז, 10% בשנה. אז אם אתם רואים שהיורו דולר זז 12%, 13% בשנה, מה אתם מצפים שיקרה? האם הוא ימשיך לעשות עוד פעם 10%? ב-2012 הוא עושה גם 20%. לא, הוא עשה 13%. כל שנה הוא זז בערך 13%, או 14%. אז מה אתם חושבים שיקרה שנה הבאה? הוא גם יצא 13%. אז אם הוא כבר עכשיו ירד 13%, אז מה יקרה השנה? האם הוא יחזור חלק מזה למעלה? איזה 5%? אבל שוב, יש כמה סוגים של משחק. יש כאלה שצורכים לטווח ארוך, של נניח שבועיים 3 על המטבע, למרות שזה פחות משתלם לך, כי אם מטבע עושה 0.5% ביום, עדיף לך לזכור על התנודות הקטנות יותר, בגרף חצי שעתי. או גרף שבועי. בוא נראה. בגרף שבועי אתה יכול לקחת את הרמות תמיכה והתנגדות של הרמות פיבו, שהן נחשבות למאוד חזקות, ואז, כשהוא מתקרב לרמות האלה, אתה יכול לעשות קנייה, במידה והמגמה ידן מגמת עלייה. הרי מטבעות זה בדרך כלל דבר שהוא זז בטווח. אין איזה מגמות בדרך כלל למטבע. הרי מטבע אמור להיות יציב. הרי אנשים משתמשים בו, הם לא רוצים עכשיו לקבל משכורת, וחודש הבא פתאום ירד המטבע 30%, והם פתאום נעלמו 30% מהמשכורת. הם לא רוצים להגיע למצב כזה. אז מה שהם עושים בעצם, שיש את המדינות שאמורות להגן על זה שזה לא יקרה. הן גם אמורות להגן על האינפלציה. יש להם יעד של בין 1% ל-3% בשנה אינפלציה, וכן, יש חודשים שגם יש אינפלציה שלילית, שזה אומר שיש מינוס, שזה אומר שהכסף חזק יותר. ואחת הדרכים להוריד אינפלציה זה להעלות ריבית, והדרך השנייה היא להגדיל את ההיצע ולהקטין את הביקושים. אלה הדברים שמורידים את המחיר, וזה גם מה שמוריד את האינפלציה. מצד אחד, אבל אתה גם לא רוצה שזה ירד יותר מדי, כי אז הכסף חזק מדי וגם את זה אתה לא רוצה. אתה רוצה בסך הכל לעודד הרי השקעות, והשקעות מודדים בסביבת ריבית נמוכה. וג'רום פאוול ניסה לומר, פעם הקודמת שעולת הריבית ב-3.25%, בהתחלה זה היה אמור להיות 0.5% ועולה 3.25%, שהוא אמר, מה זה משנה בכמה אני מעלה את הריבית? הרי הריבית היא כמעט על 0. 2% ריבית לא באמת אמורים לגרום למיתון. והוא אמר, אנחנו תלויים בנתונים. ברגע שתתחילו להגיע נתונים טובים, סטטיסטיים, נתונים טובים, על השוק, הוא יקטין את העלאות הריבית. הוא אולי אפילו גם יוריד חלק מהעלאות הריבית. יכול להיות שעכשיו הוא מעלה כדי לתת איזה שוק לשוק, ואחרי שהוא יביא את השוק הזה לשוק, אז המדדים יעלו חזרה, והאינפלציה תרד, אבל כדי לראות את ההשפעה של העלאות ריבית, צריך לפחות בין רבעון 1 ל-2, הרי עכשיו כשאתה נניח מעלה ריבית. יהיה קשה לראות את הסטטיסטיקה תוך חודש אחד. זה דורש זמן, בין רבעון ל-2. לדוגמה, היום פורסם הנתון הזה שזה יחסית טוב.
פורק מיטינג יש ב-9, זה עוד 5 דקות. זה יכול להעלות את השווקים ולהוריד אותם בצורה יפה. אם כבר אנחנו מגיעים לשעה 9, אז אולי כדאי שנחכה ונראה כבר את הנתון הזה. זה יהיה מאוד מעניין דווקא, מאוד. בואו נראה. טוב, מה יש לנו אחרי זה? למחרת, יום חמישי, 7 ביולי. יש לנו כמה אנשים של הפד שמדברים. זה לא כזה חשוב, אבל אולי יגידו איזה משפט אחד שיזיז את השווקים. יום שישי הרבה נתונים על היין ועל היורו. ו-NFP. וכמובן שאני עושה לייב לכבוד ה-NFP ב-2:45 ביום שישי. כמובן. לפני ה-NFP נראה את הנתון. אולי נצטרך גם שחמט. אולי. נראה כבר. נראה עוד כמה סרטונים. ויש פה CPI שמתפרסם בסין בשבת. מה עוד יש לנו שבוע הבא? שבוע הבא יש נתון ה-CPI ביום רביעי. ב-13 ביולי נתון ה-CPI מתפרסם. זה הולך להיות מרתק. מרתק מאוד מה זה יעשה לשווקים. האם האינפלציה תעלה או תרד? זאת תהיה השאלה המעניינת. ואת כל זה נראה בשבוע הבא ביום רביעי. מה עוד יש לנו? כן, גם דוחות עוד מעט יש. דקה אני הולך לסטוק טוויץ' מביא לנו את הדוחות. לבוא איתך שחמט ביום שישי. בואו נראה שנייה. נו, שאלה את האתר הזה, אבל למה לוקח לו 2 לעלות? באמת לא מבין. 2 לעלות? נו. טוב, בינתיים נעבור לזה, עד שהוא יעלה את האתר. נו, עוד אני לא מצליח לעלות את זה. הנה, הצליח. טוב, שנייה אני אסדר את זה. אני לא יודע למה זה לא זז. באמת למה? טוב, בינתיים נסתכל על הוויקס. הנה, שנייה. אני מנסה לסדר את זה שזה יהיה כאילו בדארק מוד ולא בלייט מוד. שנייה. רובלוקס. מישהו טען שזה הולך לעשות דיפ. הנה, בוא נסתכל על הדוחות. יאללה, דוחות. אז הדוחות כבר התחילו להגיע. היום, שבוע הבא, אבל של החברות הגדולות כנראה מתחיל להתפרסם. בוא נראה. OPTT, לא. JP מורגן מתחיל לדווח בחמישי הבא, ב-14 ביולי מתחילים הדיווחים של החברות. IBM, מטקס, טסלה מדווחת ב-20 ביולי. קיצר זה יקרה בקרוב. אז יהיה אקשן ולזה גם השוק מחכה. הוא רוצה לבדוק האם הרבעון יהיה טוב או לא. גם יש אנשים, איזה אחד בשם 50 סנט, שקנה הרבה מאוד אופציות על הוויקס. בוא נראה מה אומרים עליו בטוויטר הרגיל עכשיו. סטוק טוויץ' זה כמו טוויטר, אבל רק על מניות. בוא נראה. 50 סנט. מה אומרים עליו? $50 ויקס. כי אם אני אגיד 50 סנט רגיל, יביאו לי את הראפר ולא את ה... איך קוראים לזה? על 17 ביוני. הנה, אמרו שזה מאוד אקטיבי. מה קורה עם גוגל? גוגל עושים ספליט למניה עוד מעט גוגל. בוא נראה. הנה, מישהו קנה כאן ויקס. אופציות על ויקס. לא, הוא לא כתב כאן כמה. 100x payout absolutely incredible. זה ב-2020. בוא נראה latest. יש איזה סוכר שקורא לעצמו ככה. הנה, וואי. ב-23 ביוני מישהו קנה $900,000 אופציות על 80 על ויקס. לינואר 2023. אתם מבינים מה זה אומר? ויקס על 80 בינואר.
זה הולך להיות מטורף. כאילו גם אם עכשיו יהיה עליות, אנחנו הולכים לקראת, 18 בינואר 2023 הולך להיות מטורף. אנחנו נהיה מתחת ל-3,000, אם זה נכון מה שהוא אומר. 5,300 אופציות הוא קנה. מטורף. $900,000. שיש סיכוי שהם יהפכו ל$9 מיליון, או $90 מיליון. מה עוד הוא אומר? טוב, אני לא רואה פה עוד משהו על ה-50 סנט טריידר. אז לא. טוב. בואו נראה אם יש לו עוד סרטונים יפים. של כמה דקות. רגע, אמרנו שפומקוד שנייה. האם זה עשה משהו למדד? גרף דקה. הנה, הסתכלו מה קרה בפומק. הסתכלו. אפילו ה-S&P הגיב מזה. אפילו S&P. בגרף דקה. בום בום. מטורף. מה עוד יש לנו פה? יורו דולר, בוא נראה מה עשה בגרף דקה. תסתכלו, זה מה שקרה כשהתפרסם הפומק. בגרף דקה קיבלנו מהלך של מכסה את כל הנרות האלה. וואי. לא יודע מה אמרו שם בפומק, אבל 0.2%. זה בהחלט טירוף. טוב. בואו נראה מה עוד נמשיך. הוא הפאונד ין. פאונד ין הביא, לא כזה הרבה, חשבתי הוא הביא יותר. היורו דולר הביא יותר מהפאונד ין. הפעם. במהלך. גדול. בואו נראה. ongoing. מה זה? profit target. מישהו שלח לי profit target. לא יודע כמה. שנייה. טוב. וואי. ראינו זהב. אוסטרלי דולר. מה קרה ליורו אוסטרלי? נראה לי יורו אוסטרלי מתרסק. או לא. גם היורו התרסק. גרף דקה הביא פה לא כזה הרבה. טוב. טוב, השעה כבר 9. אני כבר מתייבש. בוא נראה. בוא נמשיך עוד כמה דקות את הלייב. נניח עוד 5 דקות. 5 דקות, 3 דקות, 5 דקות. יאללה, עוד 3-5 דקות. בוא נראה. הנה, יש פה עוד סרטונים של מוטיבציה. בוא נראה. אנחנו באמת חיים בתקופה הטובה ביותר שיש. אם עוד לא הבנו את זה, זה בעיה. עכשיו, תמיד זה בעיה מינוס. את זה ראינו כבר. את זה לא ראינו. אם אתה נכנס להגיד למשחק של הון עצמי, אז אוקיי, יש לך הון עצמי. אז זה מיליון, זה 2, זה 5, זה 10, עשרות גדולים, 20, 30 מיליון, אוקיי? עוד ועוד ועוד. עוד ועוד. מה שלא תעשה, אתה תמיד יודע שיש כאלה שיש להם הרבה יותר. אנחנו עכשיו מתרכזים ביד. יכול להיות שיש כאלה שיש יותר. במדינה. לא משכה את חול. אז אנשים מיליארדים. אתה כל היום עובד תסכולים. אתה לא באמת מוצא. זה משחק לא להיות בו. זה משחק שאני בחרתי, זה משחק שאני יכול לנצח בו. אמרתי שזה גם משחק שהלכת על כל הקופה באיזשהו מקום. אני רוצה לתפוס, אני רוצה גם שיהיה כסף, גם שיהיה נכסי, גם מערכות יחסית טובות, גם לנצח כל רגע שאני יכול עם המשפחה שלי בתקופה שהם גדלים, כל הזמן חוזר. בגדל. בדגש על גדלים. אז אוקיי, יש לך עונה. אז זה מיליון, זה 2, זה 5, זה 10, אמרנו תמונת עתיד ברורה. אנחנו צריכים באמת שתהיה מאוד מאוד מדויקת, ואנחנו צריכים לתכנן כדי לעשות את זה. רוב האנשים מתכננים את החופשה שלהם יותר משהם מתכננים. אבל את החיים שלנו... לתכנן את החיים יותר חשוב אפילו. זה כן, אלה שהם מתכננים רק את החופשה שלהם, לא באמת מתכננים את החיים שלהם. יש לי ילדים קטנים, תמונת עתיד אבל מאוד ברורה. לא אני רוצה להיות... תסתכלו על עצמך. איזה בית, איזה רכב, כמה כסף בבנק, כמה נכסים, כמה כסף כל חודש מהחיים. כן, זה נכון. תחי את ההבנה העמוקה שזה לוקח מה שאנחנו זורעים עכשיו, נקצור לא באותה עונה.
הטבע עובד. אבל אם נזרק כל הזמן, בדיוק ככה. אמרנו תמונת עתיד ברורה. אנחנו צריכים של urgency. של... לדעת מה היעדים ולקיים אותם כל הזמן. להילחם על זה, כי העולם... להילחם. ממש להילחם. נכון. תכלס. המדינה, האינפלציה. ברורה. כולנו חייבים באמת את אותה תמונה ברורה, מדויקת ברמה של נכסים, ברמה של כסף בחשבון בנק, כסף בחשבון תיק השקעות. אנחנו צריכים לראות את זה בעיני רוח. אם לא נראה את זה, יש... לא נראה להם. לא נראה להם. אז במקרה הזה, הם בחיים לא יגיעו. ברור. את זה ככה. אנחנו צריכים כל הזמן. בוא נראה. עולם הזה בגלל. שהדברים, תכנן דברים רעים. באמת לא צריך לתכנן אותם. אתה הולך על המדרכה, אתה תמצא שם את העשבים... אתה קונה את היורו דולר ואז זה יורד, אתה קונה את הביטקוין ואז זה יורד, אתה מוכר את הביטקוין ואז זה עולה. דוגמה. אבל העשבים יוצאים ביניהם. לא ראיתי אף פעם חלב שיוצא מתוך מרצפות. אין את זה, כי את הדברים הטובים אנחנו צריכים to design. אנחנו צריכים לתכנן אותם. לא לתכנן. יש אנשים שאולי אוהבים אותנו, לא לתכנן. אנחנו צריכים להצליח חרף, תקשיבו לו, חרף האנשים אוהבים אותנו. חרף האנשים אותנו. העולם הזה בגלל. טוב, בוא נראה עוד. יעדים ומטרות. יש הרבה, ותמיד כל דבר שיש להכניס לרשימה. תמיד תכניסו בנק מטרות. בנק מטרות. זה יכול להיות משהו, אתם רוצים לחוות את זה. תעשו את זה, תגרמו לדברים לקרות. אתם רוצים שיהיו לנגד עיניכם 3 דברים שאתם יודעים שאם תגשימו אותם בשנה הזאת, אתם יכולים לשבת רגל, we did it. השנה הזאת לחלוטין לא הייתה בזבוז, אבל 3 דברים האלה צריכים להיות יעדים ומטרות. יש הרבה, ותמיד כל דבר שיש... יש עוד משהו אחד? אני אגיד משהו ואני הולך לסתור אותו בשנייה אחרת. זה האחרון נראה לי, לא? אנחנו צריכים ליהנות מכל רגע, מכל דבר שאנחנו עושים. ובאותה נשימה להביא דבר כזה. ליהנות. אם יש משהו שמאפיין את העולם הזה, זה העניין של בלנס. אנחנו צריכים תמיד לשמור על איזון. יש דברים פחות טובים, יש כנגד את טובים. כן נשאף ליהנות מכל רגע, וגם כשאנחנו יכולים לדברים הפחות נעימים, להבין שזה חלק מהמשחק, ולהיות בתוך הבנה שהטוב עושה את החיים הרבה יותר מעניינים. אני אגיד משהו ואני הולך לסתור אותו בשנייה אחרי זה. כולנו של דדמן. אנשים מהלכים מתים. רוב האוכלוסייה מתנהלים מתוך מחשבה שהם פה נצח. אם מסתכלים על איך שהם מתנהגים, זה לא נראה ככה. כי כל דבר, את זה נעשה עוד 10. עוד 10 שנים. שהילד יהיה ככה, זה לא עובד. מחכים כבר לפנסיה. הם הגיעו לפנסיה. קברה את... איפה כל... אאוץ'. כל רגעי העוש. חודש אחרי זה קברה את בעלה. כלום, למה? כי חיינו מתוך מצב של... אנחנו פה לנצח. כולנו של דדמן. כשאנחנו נתקלים בקשיים, כל מיני סיטואציות, אנחנו צריכים להבין שזה המון עניין של נקודת מבט. כשגרתי באנגליה, היה גשם מטורף בטיסות לארץ, ואני זוכר שנסים למטוס, בסערה, אני לא מאמין שם, והמטוס, אבל מה קורה? באמת מה? מתוך העננים, מלמעלה פתאום. למה? הגעת למטה עדיין יש סערה, אלה שרוצצים ממקום למקום, מה קורה? אנחנו צריכים לדעת, ופה אנחנו צריכים לדעת מזווית אחרת, ממקום שונה, הכל אחרת. כשאנחנו נתקלים בקשיים או כל מיני סיטואציות. טוב, מעניין. טוב, עשיתי מספיק. זה עוד 90 דקות הוא משדר. מעניין. וואה, תסתכלו מה S&P עשה. אפילו עלינו קצת. מטורף, לא? יש עלינו ככה. טוב, כמה זמן עבר מהלייב? היינו כמעט 3 שעות. נראה לי נסיים פה. צריך לנוח. 3 שעות זה נראה לי מכובד. אני עושה NFP ביום שישי. תודה רבה לכל מי שהיה פה. נתראה ביום שישי בלייב. ונראה מה עוד נעשה חוץ מרק לראות ה-NFP. אולי גם נעשה עוד דברים מעניינים. אולי tier list מסוים. לדרג מניות. דברים כאלה. נחשוב כבר. טוב. אז תודה רבה לכל מי שהיה פה. תודה לכל מי שעשה לייק.
תודה רבה לכל מי שעשה סאב, או למי שלא עשה סאב. תודה לכל מי שהיה פה. אז ערב טוב, ושתהנו מהדברים שאתם עושים. וואי, אני רק מדבר וגרף דקה יורד ויורד ויורד. בכל אופן, תהנו במה שאתם עושים. יאללה, יום טוב.